בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר 18 לפברואר 26 אני עם תת אלוף בדימוס בצלאל טרייבר בביתו שבבית יהושע. טרייבר החל את שירותו הצבאי בסיירת שקד, איתה גם נלחם ביום הכיפורים כקמב"ץ היחידה. היה מפקד גדוד 17, מח"ט חטיבת אפרים, רעל"ש הרמטכ"ל וסגן הקצח"ר. בתפקידיו האזרחיים היה סמנכ"ל לארגון ומנהל ברשות שדות התעופה, ראש מנהלת המעברים היבשתיים, סמנכ"ל משרד הביטחון וראש אמון. ב-2014 מונה לממלא מקום ראש רח"ל, רשות חירום לאומית, ופרש ממערכת הביטחון בשנת 2018. טרייבר, ספר לנו את הסיפור שלך ואיך הכל התחיל. בבקשה. שלום, אני נולדתי כאן במושב בית יהושע באוקטובר 1951. אני בן להורים של ילידי פולין, מינה ומנחם טרייבר, שעלו לארץ ב-36 והקימו פה את מושב בית יהושע ב-38 במסגרת חומה ומגדל. הם עלו לארץ, התמקמו בחדרה כתנועה, מתוך תנועת עקיבא, היא תנועת נוער ועלייה שהתמוסדה בפולין, וכאן בחדרה הם עסקו בהיערכות לעלייה לקרקע, בלימוד חקלאות ולהבין מה הם הולכים לעשות, וב-38 הם עלו פה על הקרקע. ב-43 נולד אחי הגדול, יגאל, וב-48 או 47 נולד אחי השני, אברהם, ואני נולדתי ב-51. כאן גדלתי, כל ילדותי הייתה כאן במושב, יחד עם שאר הילדים שגדלו פה. למדתי בבית ספר יסודי במושב בית יהושע, הוא קיים עד היום, בית ספר ויצמן, וכאן גדלנו פה, שיחקנו פה, התבגרנו, החל בעיקרון אני מבית מסורתי, האבא היה מאוד דתי, איש מפד"ל, האמא הייתה ציונית גדולה, שניהם היו ציונים, האמא הייתה ציונית גדולה, היא דרך אגב ברחה מהבית שלה בפולין בגיל 13 והלכה להתארגן בקבוצת הנוער הזאת שאחר כך עלתה לארץ, והאמא הייתה אשת חירות. אח שלה שהוא דודי היה פה עוד לפני שהם עלו לארץ, הוא עלה גם איתם כשהם עלו, אבל הוא עוד היה פה לפני כן לבדוק איך הם התמקמו, הוא היה פה איש לח"י בכלל. זאת האווירה שבתוכה אני חי, בית מסורתי, אני הולך עם כיפה, אנחנו הולכים לכנסת באופן קבוע ושוטף, גם בעיקר בשישי שבת, אבל עם אווירה מאוד יהודית, נגיד המפד"ל של פעם, כי יצאנו מבית הכנסת, רצנו הביתה להחליף בגדים והלכנו לשחק כדורגל. זו הייתה המסורת. זה מושב שבתחילת קיומו בשנותיו הראשונות הוקם כקיבוץ, והוא הוסב בשנת 49, הוא הוסב למושב. זה הקיבוץ הראשון ששינה את פניו למושב, בין השאר כי חלק לא קטן מהאנשים עזבו פה, בין השאר בגלל שהם החליטו לעשות מושב דתי. והמושב היה דתי במובן הזה שכולם פה שמרו שבת, במובן שלא נוסעים פה ולא שום דבר, היה פה דממה מוחלטת בשבתות. עם השנים לאט לאט זה גלש כבר לדברים אחרים. ב-51 הגיעה למושב הזה קבוצה חדשה שבעצם תפסה את החלק, את השטחים, או תפסה את המקום של אלה שעזבו ב-49, וזו קבוצה שבה כולה ניצולי שואה, גם מפולין, גם מרוסיה וגם מרומניה, והם התמקמו פה, פחות עם קשר ביניהם, חלקם כן, חלקם פחות, חלק עם קשר אפילו למקימי היישוב במקור, וזה בנייה של הציונים הכלליים של פעם. ככה הם בנו את היישוב הזה, הציונים הכלליים, מוישה קול שהיה נציגם בכנסת, ואחרים. אז אני גדלתי פה,
כמו ילד בכל אחד אחר, שהמשחק העיקרי הוא כדורגל כמובן. והמשחקים הגדולים, שאנחנו גם בשבתות, אנחנו פחות נוסעים, אז היו משחקים גדולים של דגלים, של כל היישוב הפך להיות שטח משחק אחד, והדגלים היו מוחבאים פה בשדות, ומצד שני בצד השני של היישוב. אני רוצה שתפרט טיפה, לא בטוח שכולם יודעים מה זה המשחק דגלים. המשחק דגלים זה התחלקנו לשתי קבוצות, כל קבוצה היה לה דגל ושמרנו על הדגל, אבל היינו צריכים גם לחטוף את הדגל של הקבוצה השנייה. אז התפזרנו בלשמור, אז א' הסתרנו איפה הדגל, איך אפשר היה לגלות, כי היינו יודעים איפה השומרים, אז השומרים שמרו על הדגל, אז כנראה לשם צריך להגיע, ולהפך, אתה צריך לשמור על הדגל שלך, אבל שלא יגלו איפה הוא נמצא. משחקים שיכולים להימשך גם שעות ארוכות, יכולים במהלך המשחקים לפעמים מאבדים חלק מהילדים, אתה לא יודע לאן הם הלכו בכל מיני שטחים, בסופו של דבר היה פה מושב, המרחק בין הבית שלי לקצה השני הוא קילומטר פלוס, וכשהילדים בני 5 ו6 ו7 מסתובבים פה קילומטר על קילומטר, נאמר בערך משהו כזה, זה שטח גדול מאוד, אפשר גם להיעלם בו ואפשר גם, יש מעט מאוד חקלאות יחסית, ומה שיש זה לולים, פרות, דברים כאלה, שזה מאוד מקומי, ורק על חלק קטן מהשטחים יחסית, עוד בזמנו. בהתחלה עוד איבדו חלק מהשטחים כדי שזה יפיקו מהם גם הכנסות, אבל לאט לאט בחלוף השנים היום, גם כשיש שטח אף אחד לא מאבד אותו, כי אין לו ערך כלכלי אמיתי. יש ערך כלכלי לנחלות פה, שלא תהיה אי הבנה, אבל חקלאות אין טעם לעשות פה בשטחים האלה. אלא אם כן אתה סוחר עוד כמה וכמה שטחים של נחלות, ואתה מאבד, יש פה, בסוף יש פה היום, נכון להיום, 2 חקלאים בכל המושב, אחד מהם באמת מגדל ירקות ודברים כאלה, והשני מגדל הרבה מאוד כבשים. זה מה שיש פה מבחינת חקלאות. גם בבית הכנסת עם השנים הלך ונעלם פה, הדת הלכה ונעלמה, והגיעו אנשים חדשים והחליפו אנשים או שנפטרו או שעזבו. אנשים פה בדיעבד עשו עסקאות ענק, הם קנו, אני סיפר, יש אחד שנפטר לפני 2 והוא סיפר שהוא היה מדריך נוער בתנועה, במקום שנקרא נווה הדסה, מרחק קרוב אלינו. והוא הלך יום אחד בשבת עם הילדים, הנערים שהוא חנך אותם, והלך דרך הפרדסים והגיע איכשהו לבית יהושע, ועבר ליד אחד הבתים, ושאל בן אדם, מה שלומך, מה אתה עושה? והבן אדם אמר לו, מה אתה רוצה? אתה רוצה לקנות בית? אמר לו, אפשר לקנות בית? הוא אמר לו, כן, מה אתה רוצה? אני רוצה 150 שקל. הוא אומר, זה היה לירות, נתן לו איזה מספר. הוא אמר לו, תשמור לי בית, אני הולך. חזר אחרי חודשיים, קנה בית, חי בו עד יום מותו דרך אגב, שהיה לפני 2 או 3, וזכה במשק ששווה 10 מיליונים נכון להיום. אז יש פה כל מיני תופעות מהסוג הזה, עם השנים להתפתח למושב שיש בו אוכלוסייה שלכאורה מאוד יציבה ומסודרת. יש פה כבר גם לא מעט אנשים עשירים באמת, שרכשו פה נחלות ורוכשים פה נחלות ומקימים פה בתים בלתי אפשריים שאף אחד לא מבין מה עושים בהם. הלוא הם קונים את המשק שהם בני 40, הם גומרים לבנות שהם בני 45, באותו זמן פחות או יותר הילדים עוזבים את הבית, ואז הם מוצאים את עצמם בגיל 55 לבד בבית שניהם, ומתחילים לשאול בשביל מה בנינו את הדבר הזה, כמה ילדים היו פה, גם יש לי 2 ילדים שחיים פה, הנכדים הם כבר בני 10, 11, 12, הם עוד 7-8 שנים או בצבא או יוצאים למקום אחר. מה, בואו נגיד את האמת, אנשים פה בונים בתים של 250, 400 מטר, מעל הקרקע, מתחת לקרקע, כל מיני וילות מטורפות. אז אני גדלתי פה, התחנכתי חינוך דתי, ציוני, ימני, למדתי פה בבית ספר יסודי כמו שאמרתי, ולמדתי בבר אילן נתניה, בית ספר תיכון, בזמני למדו בתיכון מכיתה ח' עד י"ב, מט' עד י"ב, עד כיתה ח' למדתי כאן בבית ספר יסודי, פעם היו עושים סקר, זה היה המבחן הגדול, אז עשינו סקר והלכנו לבית ספר תיכון דתי, רוב המושב הלך לתיכון דתי, חלק הלך לתיכון לא דתי כבר,
בזמני ועם השנים, כמו שאמרתי, זה הלך ודעך, הדת דעכה פה. היום בקושי יש מניין וחצי בשבתות, בימי חול כמעט ואין, רק אם מישהו צריך להגיד קדיש להזכור או לדברים מהסוג הזה. אני רוצה להחזיר אותך עוד טיפה אחורנית לתקופת התיכון. תנועת נוער. הייתה פה תנועת נוער עצמאית שלנו, של המושב. היה פה איש חינוך מאוד מאוד איכותי, בשם חיים מיכאלי, והוא ארגן פה את הנוער. הוא היה איש הבסיס לכל פעילות התרבות החברתית. פה היו פה שני צירים חברתיים. היה ציר חברתי אחד סביב בית הכנסת, עם המון פעילויות בית הכנסת. כל החגים, כל התושבים מגיעים לשם, כולם חוגגים, כולם רוקדים בשמחת תורה ושעות על גבי שעות, וכולם ועושים ביחד מסיבות משפחתיות באירועים, כמו בפורים, שהיא מסיבה של כל היישוב. אבא שלי היה המדחן של המסיבה הזאת, הוא היה אומר קידוש היתולי, והיה אומר, היה עושה כאילו קידוש לתחילת האירוע, היה עושה קידוש היתולי, וכל מיני דברים מהסוג הזה. אבל כל חג פה נחגג בצורה מאוד חברתית, עם הרבה אנשים ביחד. רוב השנים של ילדותי, בכלל חגגנו פה 3 משפחות ביחד, שהלכו והתפתחו. אתה עצרת קודם ליד משפחת זימן, אז הם היו אחד מהם, ממול, אתה לא ראית, אבל יש עוד, היה פעם עוד זימן אחד, עכשיו הם כבר לא שם, ופה מישהו אחר גר שם, והיינו עושים אצלנו בבית את כל האירועים, מפסח ופורים וחנוכה, והכל היה שם, והיו נפגשים שם ומשחקים, ההורים שלי משחקים קלפים פעם בחיים, מותר לשחק קלפים, זה בחנוכה, על כסף. כסף קטן מאוד, אבל כסף, כי בקושי היה להם כסף בשביל להתקיים. לעניין, זה התקופה שראיתי פה. התנועה הייתה בעצם, היינו חבורת לרוב 2-3 מחזורים ביחד. אני מחזור קטן פה במושב, היינו 5 ילדים במושב, השנה שאחרה היו 14 או 15, רובם הגדול דרך אגב בני הקבוצה שהצטרפה ב-51 למושב. היינו בעצם בסופו של דבר קבוצה ביחד. הגיל שמעליי כבר היה עם קבוצה של 2 מעליי, גם הם היו קבוצות. עכשיו, תנועת הנוער הייתה סוג של תנועת נוער. כשהייתי כבר יותר בוגר, הגעתי לתיכון, אז היה בני עקיבא, אבל אני לא הלכתי לבני עקיבא. קודם כל דתי, קשה להגיע לנתניה ברגל בשבת. זאת אומרת, היום אני יודע שזה לא קשה, אבל פעם חשבתי שזה קשה, בגיל 13, 14, 12. היום אני יודע, אני הולך כל בוקר 7-8 קילומטר, אבל לעניין, זאת נערותי פה, זה הבגרות שלי פה. היית יכול להשוות מהידע שלך, את הנערות שלך פה לנערים בקיבוץ? התחככנו פה מאוד עם ילדי קיבוץ תל יצחק, הרבה מאוד שנים. התחככנו גם עם ילדי קיבוץ מושב אודים, פחות, עם תל יצחק הרבה יותר, כי גם חלק מהפעילויות היו בתל יצחק. הבריכה האזורית הייתה בתל יצחק, ושם היינו הולכים. הבית ספר היה של בית יהושע תל יצחק ואודים, אז התחככנו הרבה מאוד אחד בשני. אני יותר אהבתי את החיים במושב שהייתה בהם גם פרטיות, ופחות גם חיים שידעתי עליהם שהילדים בקיבוץ עושים של לינה משותפת, למשל. הייתי ער לזה שהם בלינה משותפת, ואנחנו דעים, הפריע לי שהם בלינה משותפת, לא. הפריע להם שאני בלינה משפחתית, לא. אבל היה להם כיף מסוים שלי, לכאורה לא היה, כי אני בלילה הלכתי לישון עם 2 האחים הגדולים שלי, שגם הרביצו לי מכות אם התבנתי אותם, או הכריחו אותי לקום מוקדם, ללכת לנקות את הלול מתחת התרנגולות, כי אתה הקטנצ'יק, אז איך תנקה מלמטה עם המריצה, תאסוף את הזבל, יחרבנו לך קצת על הראש, ולא נורא, זה חלק מהחיים. אז תקופות שונות, עברנו בגילאים שונים, תקופות שונות, יחסים חברתיים מאוד מפותחים היו ביישוב הזה, חיי חברה מאוד עשירים,
לא היו כל כך הרבה פעילויות כמו שיש לילדים, קראטה, ג'ודו, קוסמות, אני לא יודע מה יש היום לנכדים שלי בלי סוף, חוגים, בסדר? באמת, נכד אחד התחיל חוג קוסמות, ואחד עושה זה, ואחד עושה צילום, ואחד עושה זה, כל אחד יש פה איזה 20 חוגים היום לנכדים, לנו לא היה את זה, אבל לנו היה חברה של מעורבות הרבה יותר גבוהה ממה שיש היום, מעורבות בין ילדים, הייתה הרבה יותר גבוהה ממה שיש היום לילדים, כי היום הם הולכים לחוגים, אבל הם חוזרים לטלפון והמחשב והבית, הרבה פחות ממה שאנחנו היינו הרבה יותר מעורבים, אחד עם השני. בית ספר תיכון היה משהו מיוחד, למדנו בבר אילן, נתניה כמו שאמרתי. עכשיו הדרך להגיע לשם הייתה כמובן ברכבת, יש לנו יתרון גדול ליישוב הזה, יש פה תחנת רכבת, אבל הרכבת לא תמיד עוצרת בזמן שאתה רוצה להגיע לבית ספר. אז היו לנו לא מעט מקרים שהיינו עולים עליה תוך כדי ריצה, היינו הולכים לתחנה, מחכים שתעבור, היא הייתה מאיטה יחסית, היינו רצים לידה ותופסים בידית שלה, ונכנסים לרכבת, בנתניה לרוב היא כן עצרה כבר, עד היינו יורדים ברכבת והולכים ברגל לבית ספר, זה היה יחסית קרוב. אז זה דרך אחת שהיינו נוסעים. היו לנו גם מצבים שבהם הרכבת לא בדיוק תכננה לעצור, אז פעם היו עוצרים את הרכבת עם גלגל כזה, היה גלגל שהיית מסובב בתוך הרכבת, ואז הרכבת הייתה מבינה שהקונדוקטור שהיה ברכבת, ואז הרכבת הייתה מאיטה מאוד, כי משהו קרה, מאיטה, אנחנו קופצים לרכבת, בורחים לפרדסים ושלום על ישראל. כשהייתי יותר קטן היינו עושים סכינים ברכבת, אבל מה היינו עושים? היינו באים עם אגורה, שמים אותה על המסילה, וכשהרכבת עוברת, הופכת אותה לסכין, ממש לדק, שזה אתה יכול אחר כך לקלף תפוזים פה ולחתוך כל מה שאתה רוצה, זה טכניקה שהיינו עושים. אז זה עם הרכבת. יש לי, בבית ספר עצמו עברתי כל מיני חברים, היה לי מורה לגמרא, מורה נפלא, בחור, אני לא זוכר את שמו כבר, אבל הוא היה מלמד גמרא בדרך אחרת, היינו משוחחים, היה מדבר הרבה, מסביר הרבה, אבל הוא היה מורה מאוד מיוחד. אחד הדברים זה שהיה מרביץ, לא מרביץ, אלא אם מישהו יצבן אותו, היה בא אליו, זה לו מכה בגב. אבל כשהתבגרנו קצת, היינו מחזירים לו. אז היו אירועים כאלה של המורה והילדים רבים, או להפך, חלק מצטרפים אליו, חלק מצטרפים לשני. סיפור אנקדוטה נוספת שאני יכול לספר לך מהבית ספר, הוא שהייתי ילד מאוד דינמי, נקרא לזה ככה. וכשהיה לי משעמם, הייתי זורק את התיק מקומה שנייה או שלישית למטה, דרך החלון, ויוצא החוצה ויורד במרזב החוצה, ולוקח את התיק והולך הביתה, הולך לרכבת. אז היינו כאלה אקטיביים מאוד, לא רק אני, היינו הרבה מאוד מאיתנו, בעיקר המושבניקים, בני נתניה היו פחות, הם גם היו מאוד מאוגדים בתנועת בני עקיבא כבר, וכבר היינו גם, דרך אגב, זה מכיתה ט' עד י"ב ברצף, שאני אישית דרך אגב חושב שצריך לחזור ללימודים עד כיתה ח', ומכיתה ח' חטיבת ביניים זה תקלה גדולה בעיניי, לדעתי בחינוך. ההפסקה הזאת בכיתה ו' אחרי יסודי עדיין קטנים מדי, ולעומת זאת להצטרף בפועל החטיבות ביניים יושבות צמוד לכיתות תיכון, ואז אתה מוצא את עצמך ילד בכיתה ז' עם ילד בכיתה י"ב. זה פערים גדולים מדי, הרבה יותר גדול מהפערים בכיתה ו' וכיתה א', למרות שזה אותם שנים, אבל ההתבגרות בכיתות י', י"א, י"ב היא כבר שונה לגמרי, היא הרבה יותר משמעותית, גם ביולוגית וגם תודעתית, היא כבר שונה לגמרי ומביאה למצב שבעיניי, אני אחווה את זה בעוד שנתיים, כשהנכד הראשון שלי יגיע לחטיבת ביניים, אני אראה איך זה עובר עליו. איך הייתה אינטראקציה ביניכם, בני המושב או המושבים פה, לבין העירוניים, הנתנייתים? אינטראקציה מלאה, חברות מאוד קרובה, הרבה מאוד שנים, לא הגיע
למיטב ידיעתי, זה לא הגיע למצב שנשארנו חברים עמוקים אחרי התיכון. שמרנו על קשר עוד לא מעט שנים, אבל יש לי אח בן 83, והוא כל שבועיים, כל הכיתה שלו מתיכון בר אילן, בנים ובנות, אז למדו בנים ובנות ביחד בבר אילן, היום לא, אבל אז למדו, גם אני למדתי, בנים ובנות. מרים שהייתה ראש עיריית נתניה, הייתה איתי בכיתה ט'. אז אח שלי עד היום שומרים על קשר, מדברים פעם בשבועיים, יושבים 3 שעות בזום, כולם, ומשוחחים ביניהם, הם שמרו על קשר עמוק כל השנים. האח האמצעי אין לו קשר. יש לו קשר עם 2 מהכיתה עירוני, מנתניה. לי הייתה תקופה מסוימת קשרים עם 2-3 לאורך זמן, אבל זה לא נמשך לאורך הרבה מאוד שנים. הקשרים באותה תקופה בזמנו הייתה טוב, היחסים היו טובים מאוד, זה לא היה עירונים והמושבניקים, זה לא היה ככה, זה היה מעורבות מאוד גבוהה בין כולם. טרייבר, אתה לקראת סיום התיכון, עומד להתגייס לצבא, היה לך שאיפות להגיע לחיל מסוים, פנטזיות? לא היה לי שאיפות, היה ברור לכולם, גם בסביבה שלי, שאני החלטתי להיות קצין בגיל מאוד צעיר. בגיל 13, או לא, בגיל, לא יודע, 13-14, כשאחי הגדול גמר קורס קצינים, אחי האמצעי גמר קורס קצינים, אני הייתי בטקס הסיום בסירקין עם אמא שלי, ואחרי הנאום של מפקד בה"ד 1, אני אמרתי לאמא שלי, גם אני רוצה להיות קצין. ככה השתלבתי בעולם הביטחוני צבאי, ככה החלטתי שאני רוצה להיות קצין, בנאום של מי שאז מפקד בה"ד 1, ברח לי רגע שמו, תכף אני זכר. מאיר קפאי, אולי? מאיר קפאי, בדיוק. זה הייתה נאום נפלא, ואז ככה אני החלטתי. אני מאוד רציתי להגיע לסיירת צנחנים. מפקד סיירת צנחנים באותה תקופה הוא בן מושב בית יהושע. תת אלוף במילואים, מוטי פז. הוא היה מפקד סיירת צנחנים. הייתי בטוח אם אני מבית יהושע ומוטי פז מבית יהושע, אני מגיע לסיירת צנחנים. אבל הוא החליט שלא. הוא החליט שאני לא מתאים לו, אני לא מספיק איכותי. אז השתלבתי באמצעות מישהו אחר, בבית שנמצא מרחק 200 מטר מפה, 300, והוא כבר שייך למושב כפר נטר, חי בחור בשם חנלביץ', יגאל חנלביץ', והוא היה קצין בסיירת שקד. והוא אמר לי, אם אתה לא הולך לצנחנים, בוא אלינו. וככה בגדול הגעתי לסיירת שקד, הלכתי לבקו"ם, בבקו"ם עשו אז מבחנים, וסיירת שקד גייסה בעצמה את אנשיה, וגויסתי מהר מאוד, קראו לי את התחת מהיום הראשון, ממש, אנחנו מחזור שהסגל שלנו התעלל והתאמר בנו, כמו שכתוב בספרים של פעם, ככה מתנהגים לחיילים, קוראים להם את הצורה, משפילים אותם קצת לפעמים הרבה, מענישים אותם קבוצתית בגדול, ומכינים אותם להיות לוחמים. אני מתגייס בעצם ב-70, זה 3 שנים אחרי האופוריה של 67, וזה 3 שנים לפני הטראומה הגדולה של יום כיפור. זה הדור שלי זה דור שבעצם מגיע לכאורה לצבא, אני יכולתי להשתחרר בפברואר 73, בלי לעבור כלום. אולי את מלחמת ההתשה. בסיירת שקד עברה את מלחמת ההתשה. ואני לא עברתי את מלחמת ההתשה, התגייסתי כאילו בסופה. כי אני גיוס 70, התגייסתי בעצם... היית בתחילת מסלול ההכשרה. הייתי בתחילת מסלול ההכשרה, נכון. היה מבצע של סיירת שקד שקראו לו מבצע ויקטוריה. מבצע הזה שיש עליו דעות חלוקות, מה הוא הצליח, לא הצליח, היה דבר אחד בטוח, היה נועז, כי הוא חצה את התעלה, והוא היה מעבר לגדר.
אז יש לי חברים שהיו במבצע הזה, מסיירת שקד, שאומרים לי שזה היה מבצע כישלון נורא, ויש לי חברים שאומרים שזה היה מבצע נפלא. אני הייתי אז שומר על הציוד של החיילים שהלכו למבצע, הייתי אז טירון, והלכתי לשמור על הציוד שלהם בדקליה בסיני. אני בכלל, רוב שירותי משרת בסיירת שקד בסיני. זה המקום שבו אני משרת, ואני משרת שם בעצם מטירון עד סמג"ד בסיירת שקד ברצף. למעט תקופה קצרה שהייתי מדח בבה"ד 1, גמרתי את קורס קצינים, עברתי חוויה מאוד לא נעימה עם הצבא, החליטו לשלוח אותי לסיירת חרוב. זה סוג של הדחה? זה סוג של הדחה משולבת בהשפלה עמוקה. מי אתה שקדניק הולך לסיירת חרוב? מה איתך? עכשיו, הסיבה הייתה שכל חניכי סיירת חרוב בקורס קצינים שלי הודחו. זה היה להם מי שיחזור ליחידה. עכשיו, אני לא ויתרתי, לא הסכמתי. הלכתי לקצחר, רפול היה הקצחר, הלכתי לקצחר לנסות לדבר עם רפול שאני לא מסכים. הגעתי לשם ביום חמישי אחרי הצהריים, והוא לא הסכים לדבר איתי. אמרתי, אני לא הולך מפה, אני מחכה פה. והגיע יום שישי בצהריים, הם סוגרים את הלשכה והולכים, ואני בפנים. אני לא הולך מפה. ונשארתי שם שישי שבת. ביום ראשון בבוקר הגיע רפול, שאל מה אתה עושה פה? אמרתי, אני לא אמרתי לך, אני לא הולך מפה, אני לא הולך לחרוב. אז אני אראה לך מה זה, והוא שלח אותי להיות מדח בבה"ד 1. עונש. עונש. והלכתי להיות מדח בבה"ד 1. ומשם היחידה משכה אותי כבר, סיירת שקד משכה אותי כבר אליה, וחזרתי ככה לסיירת שקד. אבל רצת לי קצת מהר מדי, קצת חוויות במסלול ההכשרה, מהטירונות, מקורס מ"כים. אני מסלול הכשרה של סיירת שקד, שהוא מסלול הכשרה קצר אבל אינטנסיבי באופן מיוחד במינו. אז האינטנסיבי הוא בעצם מתקיים 24/7, 3 או 6 חודשי טירונות ו3 חודשי אימון לוחם, שבהם אינטנסיביות קיצונית, הופכים אותנו ללוחמים בכל מחיר. הכל נעשה אמיתי, באש חיה, באימונים אמיתיים, יורים אחד ליד השני, יורים אחד מעל הראש של השני, הכל מאוד מאוד אינטנסיבי, מאוד מאוד לוחמני, מאוד, בוא נאמר, מי שלא הצליח, מי שלא בא מוכן לזה מבחינתנו, לא עמד בקצב. בגלל זה דרך אגב בתקופה שלי בסיירת שקד היה מה שקראו אז נפל גדול מאוד. היו במחזור שלי קצת פחות, כי היה מחזור גם גדול, כי לפניי, 2 מחזורים לפניי הודחו הרבה מאוד, היה צריך להשלים לוחמים ליחידת, גייסו מחזור יחסית גדול. קח בחשבון שבסיירת שקד גייסו אוכלוסייה יחסית איכותית, קיבלו קברות יחסית מאוד גבוהות. אז זה לא סתם ששנים רבות אחרי זה אתה מוצא הרבה מאוד מאנשי סיירת שקד בכל מיני תפקידים יחסית בכירים, כי הם מראש באנו אנשים, אני באתי יחסית קו הנמוך, 53, אני חשבתי לקו הנמוך יחסית בסיירת שקד, רובם היו 54, 5 ו-6, רוב האנשים. עד היום אני לא יודע למה אני קו 53, אבל זה לא חשוב לי גם. ההכשרה הייתה מאוד אינטנסיבית מצד אחד, מצד שני הפכה אותנו למאוד מחוברים אחד לשני, מאוד מחוברים, הרבה מאוד שנים, אנחנו שומרים על קשר עד היום מאוד עמוק, פחות נפגשים, אבל אני אספר לך את זה בצורה שונה. לפני 3 חודשים מתקיים מפגש של מחזור נובמבר 75. אשתי מידי היום הייתה הפקידה הפלוגתית שלהם. אני הייתי הסמג"ד. שזה דרך אגב ההגדרה הנכונה לשילוב ראוי של נשים בצבא. אחר כך אני אספר לך איזה עוד סיפור קצר. והם עשו מפגש אחרי 50 שנה לגיוס שלהם, בנובמבר. היה צריך לראות איך
כמעט ואף אחד לא מעיז שלא לבוא למפגש של 3 ימים במלון, שמישהו מהם קצת מסייע בעלויות, כל אחד משלם על החדר שלו ועל הארוחות, אבל יש גם אירועים שמתקיימים, ויש אחד מהם שגם מסייע בנדיבותו הרבה ועושה את המפגש הזה. אבל השאלה העמוקה שמתרוצצת שם כל הזמן, מה הופך אותם לכל כך מקושרים כל השנים האלה עד היום? זאת שאלה שאני שואל את עצמי גם על המחזור שלי. אני לא יכול לראות בין מחזור שלי או לראות אותו כותב בקבוצת הוואטסאפ בלי, אני בשנים האחרונות משתדל לא להתייחס כי נמאסתי, כי זה לא נגמר, אבל באמת מבלי להרגיש משהו שונה כלפי אותו בן אדם שלא פגשתי אותו אולי 15-20 שנה, ואני רואה פתאום את השם שלו מופיע שהוא כותב משהו, אז נדלק בי איזשהו משהו אחר. אז זאת חוויה שאנחנו חווים אותה כל השנים מאז שהיינו, אני חווה אותה מאז שהייתי טירון בסיירת שקד, ואני בקשר טוב יחסית גם מבני מחזור שלי וגם עם אחרים, בגלל שגדלתי אחר כך בשקד עד תפקיד סמג"ד, אז אני גם מכיר כמובן את כל המחזורים שהיו לאחר מכן, והפכתי להיות גם, הייתי מ"כ ומ"פ ומ"מ, ודרך אגב את קורס מ"כים שלי בכלל עשיתי בגולני, בבזק. עכשיו זה היה בשבילנו תחושה של השפלה, מי זה גולני שאנחנו עושים איתם? אנחנו סיירת שקד, מי זה גולני? ואנחנו התנהגנו כמו מטומטמים שם, כאילו זה בית ספר של אידיוטים, ואנחנו נלמד אותם מה זה להיות סיירת שקד. עשינו גם פשעים לדעתי, אבל אני לא אספר לך את כולם, אבל התנהגנו מאוד לא יפה בבסיס הטירונים של גולני. זה לא היה משהו להתפאר בו במיוחד. הסיפור שלי בסיירת שקד הוא מורכב. אני באתי, כמובן הלכתי לסיירת שקד, אבל היה שלב מסוים שרציתי כמובן, כמו שסיפרתי לך, להיות קצין, והייתה שמועה שלא כך רוצים לשלוח אותי לקורס קצינים, אבל אני נודע לי שאחד הקריטריונים זה כמה שנים תהיה מוכן לחתום קבע. אז כשנכנסתי לרעיון מג"ד, אמרתי לו שאני הייתי בטוח שאני יוצא עם זה שאני לא מאושר לקורס קצינים. מי זה היה המג"ד? דני וולף. שבא מהצנחנים בכלל, הוא לא איש שקד. ואני החלטתי שאני אומר לו, ואמרתי לו, אם אתה רוצה לדעת כמה שנים אני רוצה להיות בקבע, תתחיל לספור, אני אגיד לך מתי לעצור. אני אשאר בקבע הרבה שנים. אז אני לא יודע אם בגלל זה או מסיבות אחרות נשלחתי לקורס קצינים. ואת הסיפור אחרי קורס קצינים, איך חזרתי לסיירת שקד, סיפרתי קודם. כי לא רצו להחזיר אותי לסיירת שקד, אבל בסוף חזרתי, אחרי לחצים שלי. עכשיו, במהלך השנים גדלתי בסיירת שקד, עשיתי מ"מ, אחר כך הייתי סמ"ך מ"פ, כשהייתי סמ"ך מ"פ עברתי חוויה קשה מאוד בסיירת שקד, שאם נכון להיום, זה היה נוגע, זה הסיפור הזה היה קורה היום, היו שמים אותי בכלא ללא מעט שנים. הייתי סמ"ך מ"פ בפלוגה, לא זוכר, ב' או, אני חושב שב' בסיירת שקד, והיינו בשבוע של אימון זחל"ם, והיה מתוכנן שיום א' ב' פלוגה א', ג' ד' או ה', אנחנו הפלוגה שלי. ואנחנו הלכנו בסוף יום שני, יום שלישי בבוקר, חתמנו על הזחלמים, אז היה זחלמים לא נגמשים, חתמנו על הזחלמים, על הציוד, ולקחנו את הציוד אלינו למאהל של הפלוגה, אבל הייתה סופת חול מטורפת בסיני, אי אפשר היה להתאמן, אי אפשר לצאת מהאוהלים גם ככה, סבלנו לא מעט מסופות חול בסיני, והגיע יום חמישי אחרי הצהריים, אז כבר אין טעם לצאת לאימונים, אז לא יצאנו לאימונים, ויש לנו גם תוכנית לצאת הביתה. אז הודיעו לי שאני חייב לעשות טיפול שבועי לזחלמים, אמרתי אני לא עושה, אני לא נגעתי בהם, בקושי נסעו מצד אחד לצד שני, אפילו עם הנהגים של הפלוגה השנייה, מה פתאום, אני לא נוגע בהם.
לא, מ"פ שלי נסע הביתה, אמר לי, אתה לא נוגע בהם, אתה לא עושה שום טיפול, נסע הביתה, לחופשת שבת. ואני הייתי אמור לצאת איתם ביום שישי בבוקר, עם החיילים. אז אמרו לי, אתה לא יוצא, הפלוגה מרותקת. עכשיו, אמרו לי את זה בחמישי בשתיים בלילה. עכשיו, מה זה, החיילים כבר גמורים, יוצאים, יודעים, דיברו עם הבית. אמרתי להם, טוב, תשמעו, תעשו הצבעה, 8-9 נשארים איתי, כל השאר לעלות על בגדי א', עשיתי איתם ריצה מאחורי הגבעה, וקראתי לאוטובוס לשם, הבאתי אותם לאוטובוס, שלחתי אותם הביתה. ואנחנו כ8-9 נשארתי איתם, ועשינו רעש כמו פלוגה. לקחנו אוכל של פלוגה, עשינו קידוש של פלוגה, עשינו רעש וכו'. עד שהייתה הקפצת כוננות, בשבת ב4 אחרי הצהריים, יצאו 8 אנשים, 9 אנשים. אז נשפטתי על ידי פצי, להדחה מהתפקיד סמ"פ. מה היה התפקיד שלו אז? מג"ד. פצי כבר היה מג"ד. שיפמן היה סמג"ד, פצי היה מג"ד. הודחתי מתפקיד סמ"פ, ומינו אותי בעצם לעוזר קצין אג"ם, שהוא זה שעשה לי את הקפצת כוננות. יובל דביר, יובל פרד קראו לו, הוא היה קיבוצניק, זיכרונו לברכה, ממסילות, והפכתי להיות העוזר שלו. אלא מה שקרה הוא שבחלוף חודשיים הוא התמנה למפקד בסיס האימונים בערד של סיירת שקד. בשקד היה בסיס טירונות בערד. והוא התמנה לשם. עכשיו לא מינו קצין אג"ם, אז אני, שהייתי העוזר של הקצין אג"ם, הפכתי להיות בעצם סוג של ממלא מקום קצין אג"ם. לא רק שהדיחו אותי, הפכתי להיות מעל המ"פ. וככה אני מגיע למלחמת יום הכיפורים. בצורה הזאת אני מגיע, קוראים לי קמב"ץ, כי אני כאילו הקמב"ץ, אבל בעצם אני קצין אג"ם של היחידה. אין קצין אג"ם באותו זמן. יובל דביר כבר הוא הסמג"ד ביחידה, ספקטור הוא המג"ד, משה ספקטור זיכרונו לברכה, גם יובל דביר כבר זיכרונו לברכה, ואני קמב"ץ. עכשיו היה לי אירוע מאוד מורכב במשך החודשים שהייתי שם עוזר הקצין אג"ם והקמב"ץ, שמי שהיה אלוף פיקוד דרום מאוד לא אהב את הבלגן שמתרחש בסיירת שקד ואת האווירה שמתקיימת שם. שריונר ידוע וממוסד גורדיש, והוא לא הסכים לחיות את האווירה של חיים בסיירת שקד. אחד הדברים שהוא דרש מהיחידה זה לכתוב ספר פק"ל חדש עם כל הפעולות. אני נוהג לומר שזה פק"ל מנוהל הפעלת מכונת קילוף הקפה במטבח ועד איך יוצאים למערב בירדן. הכל צריך להיות שם. וכמובן אני הסוג של ממלא מקום קצין אג"ם, בהתחלה קמב"ץ, אני כותב את הספר הזה. ואחת לשבועיים אני מתייצב ביום רביעי אצל גורדיש ומראה לו מה התקדמתי. זו הייתה הפקודה. ואני מראה לו בשם הגדוד מה התקדמתי בכתיבת הפק"ל. ככה התנהל דו-שיח בין היחידה לבין גורדיש על איך עושים סדר. כולל שהמג"ד היה צריך לדווח לו שהשבוע עשו תרגול 1, 2, 3 ועשו תרגולים כאלה ואחרים כדי לראות. ערב יום כיפור, ממש ביום רביעי של ערב יום כיפור, אני גומר את הספר. רגע, לפני שאתה מגיע ליום כיפור, הייתה לכם פעילות מאוד ענפה בעזה. כן, אבל אז אני עוד חייל במ"מ. קצת חוויות מה... כי שם בחזרה אני כבר בסיני. אני יודע, רצת קדימה ואני מחזיר אותך טיפה אחורנית. לשנת 71-2 בעזה. כן. אריק שרון מקבל את המשימה לתאר את עזה. נכון. התקופה של עזה היא תקופה בהרבה מובנים מעצבת את כולנו כחיילים, להיות חיילים קרביים הרבה יותר ממה שדיברנו קודם. אתם מדברים על 70, 71, 72, שבהם אנחנו בעצם פרוסים כחיילים בתוך היישובים ממש. כלומר, בסיס הטירוני, אימון הלוחם, שהייתי ממקף שם אני חושב, או ממם, היה בתוך מחנה פליטים מואזי.
אני בתור ממקף עושה פעילות מבצעית בתוך מחנה הפליטים ג'באליה. ממש. עכשיו, כל היום הולכים חגורים, וכמובן אנחנו היינו ראשונים בצבא עם אפודים, אז כבר עם אפוד ולא עם חגור, ונשק, כדור בקנה, ויש קטעים שמאושר נצרה פתוחה. כלומר, אתה הולך, פולטים פה ושם, יש כאלה, פולטים, אתה מועד, אתה פולט, אתה מועד, וזה. עובדים מאוד מאוד קשה בתקופה הזאת, מאוד קשה. אני יכול לתת לך דוגמה, הייתי ממקף, אני חושב, אולי ממם. ובאחד מלילות החורף אנחנו שוכבים מערבים בתוך מחנות הפליטים, ממש. עכשיו אני שוכב מערב ולאט לאט יורד גשם, וקור אימים, אני בהדרגה, לא רק אני ועוד שני חיילים ששוכבים או שלושה שוכבים מערב, קופים, לא מסוגלים לקום. כשבאים לקפל אותנו, שולחים לנו עם 4 חיילים שירימו אותנו ויזרקו אותנו לתוך הנונון בדרך, שופכים עלינו קצת מים חמים ולהפשיר, ממש סוג של קפנו, אי אפשר, לא יכולנו לקום לבד. רואים הרבה מאוד חוויות של לחימה. אני עברתי חוויה אחת שהייתה מאוד מעצבת, אני זוכר אותה במיוחד כי חוויתי קשה את התנאים שהיה במחנות הפליטים בעזה. היה לי, זה טראומטי מאוד לראות את רמת החיים וכיצד הם חיו, אבל תן דוגמה, אתה רואה שמה שאישה עושה, היא רצה אחרי הפחים של היחידה ואוספת את קליפות התפוחי אדמה, וזה מה שהיא תבשל אחר כך לילדים, זה מה שיהיה לה לבשל לילדים, תבשל את הקליפות תפוחי אדמה, לא את התפוחי אדמה. אני חוויתי את זה מאוד עמוק וקשה. יש לי אירוע מיוחד שבו הייתי ממקף בג'באליה, הייתי מפקד כיתת השמירה באותו זמן, ושמרנו על המבנה שבו חיינו, הוא היה מגודר בגדרות מאוד גבוהים, אבל היו רגעים שבהם הפלסטינאים היו מתקרבים, זורקים אבנים, ובין השאר, בין האבנים, לפעמים היה גם רימונים. היה לי אירוע שבו זרקו עלינו אבנים, וגם בתוכו היה רימון, ואני יוצא למרדף אחרי, צועק לכיתה או חוליה שהייתה מתוכננת לרוץ איתי בכל מקרה, לרוץ אחריי, ואנחנו פורצים החוצה דרך הגדר ורצים לנסות לתפוס את הבחור שאנחנו ראינו זורק את הרימון. עכשיו הוא במרחק 50-70 מטר ממני. ואנחנו רצים אחריו, אני רואה אותו נכנס לבית. ואני נכנס אחריו לבית, אני יודע מה? 20 שניות אחריו. עכשיו בית, מה זה בית שם? זה כמו 4 בתים, בסדר? חושה. סוג של בית של, אני יודע מה, 5x4, משהו כזה, 20 מטר מרובע, כל הבית, הכל. מקלחת, מטבח, אין מקלחת, לא חשוב, מטבח, שירותים, הכל בחוץ כמובן, וזה. ואני לא מוצא אותו. אני הופך הכל, ארונות, מזרונים, מי שמכיר כיצד הם חיים, אז הם עורמים את המזרונים, שמים אותם על הארונות, או על הרצפה, עכשיו, זה בית שחיים בו גם 7-8 אנשים. עכשיו, אני לא מוצא אותו. עכשיו, המ"פ שלי שואל איפה אתה, אני מסביר לו איפה אני עם החוליה, ואני אומר לו, מצטער, אני לא מוצא את הבן אדם. ואני יוצא החוצה מהבית, בזווית העין האחרונה אני רואה שמשהו לא בסדר עם האישה שמניקה. יושבת שם אישה ומניקה. היא מניקה מישהו עם שפה. אז אני מבין שהוא שם. כשאני חוזר הביתה באותה שבת או שבת אחרי זה, אני מספר את זה לאמא שלי ולאבא שלי. אני אומר להם, לא יהיה שלום איתם לעולם. אי אפשר. תראו מה הוא היה מוכן לעשות כדי שאני לא אתפוס אותו. או יותר נכון, לאן אני השפלתי אותו. עד לאן הבאתי אותו להיות. אני מזכיר, אני בא מבית ימני, אני גודל באווירה ימנית, אני ציונית ימנית, אבל מאוד הומנית. יש לי את החוויה הזאת עד היום, כלומר, אני את התמונה הזאת שלו יונק משדה, הוא מכוסה, אבל לכאורה אני לא שוכח, אני מכיר את התמונה, יש לי את התמונה הזאת לכל חיי. אז אני אומר לך שהתקופה הזאת בעזה מאוד מאוד מעצבת אותנו, מאוד מאוד, אותי מאוד מאוד מעצבת,
עם כל הקשיים שהיא מביאה איתה, גם היתרונות, אני גם בגרתי שם, התפקחתי שם, נעשיתי מפקד שם, שם בעצם גדלתי כמפקד, מ"כ ומ"ם, סמ"פ, אחר כך כבר בסיני, אבל אחרי 73 כבר בסיני, אבל ב-71, 2, 3 אני שמה. אז זה סיפור עזה. סיפור המלחמה אצלי, מלחמת יום הכיפורים, הוא סיפור קצר. כי אחרי שנתתי לגורדיש את החוברת הפק"ל היחידתי המעודכן, הסופי, היה יום רביעי, נתתי לו את זה, הייתי אצלו אישית במשכן, נתתי, הוא עיין, אמר תודה רבה, עליתי על הג'יפ ונסעתי הביתה. לפה, לבית שכאן מאחוריי, לבית של הוריי. הגעתי ביום רביעי, ב-4-5 אחרי הצהריים, משהו כזה, אולי קודם קצת. גמור מעייפות, הלכתי לישון. ב-5 מעירים אותי, לי בבית היה טלפון כל הזמן, כי היה לנו סניף דואר בבית. שאבא שלי ואמא שלי ניהלו אותו, ולכן היה טלפון של הדואר בבית, ומעירים אותי, אומרים, המג"ד שלך מחפש אותך. ומשה ספקטור על הקו אומר לי, טרייבר, יש מלחמה, תעזוב הכל, תחזור מיד. זה מה שהוא אומר לי בטלפון. כלומר, הוא, משה ספקטור, אומר לי, ביום רביעי שלפני יום כיפור, יש מלחמה. עד שאני מגיע למשמר הנגב, הוא כבר טס במסוקים עם פלוגה אחת, עם החפ"ק שלו ועם כל האנשים, ואני מפסיד את זה, והוא נותן לי הוראה להישאר במשמר הנגב, ולאסוף את היחידה מכל פיזורה, פלוגה אחת או מחזור אחד בכלל נמצא בקורס, ואני אומר להם להתקפל, צריך לסדר הסעות והובלות, ולסדר את זה עם היחידה שעושה להם את הקורס, ויש הרבה אנשים בבית, אני אוסף אנשים בבית, כאלה שהיו בחופשה, כאלה שהיו בחופשות שחרור, ואוספים אנשים לאט לאט, ושולחים אותם עם הג'יפ הזה, עם הטנדר הזה, עם המצאית הזאת, עם אוטובוס וכולי, לאט לאט שולחים אותם לסיני, לטסה, למקום שבו הגדוד מתארגן. לגדוד הזה היו משימות שונות ומשונות, אני נמצא במשמר הנגב, לצערי הרב, לא נותנים לי לרדת, ספקטור לא מרשה לי לרדת לסיני ולהצטרף, אתה תעסוק בזה ולאסוף את החיילים ותביא את ואני הקמב"ץ של פיקוד דרום באותה תקופה זה שיפמן. הוא קמב"ץ פיקוד דרום באותה תקופה, והוא אומר לי, אתה לא יורד לסיני, אתה תישאר במשמר הנגב, תמשיך במשימה שלך. בסופו של דבר, בשבת, קצת לפני 2, נמאס לי, ואני מחליט בכל אופן לנסוע לסיני. אנחנו עולים על 2 ג'יפים, קבוצה של אנשים שעוד נשארו שם, ביניהם אחד בשם רפי סעיד, שהיה בן מחזור שלי, והיה כבר מ"פ ביחידה לוחר, אבל היה בחופשת שחרור, היה מ"פ צעיר מאוד, ועוד איזה קצין, וגנן, ונהג, וקשר, וסתם אנשים שרוצים לרדת למלחמה. אנחנו נוסעים, וכשמגיעים בערך לקו רפיח, אני מגלה שאת הנשק שכחתי במשרד. את הקלט שלי. אני אומר להם, אני מוציא אותם מרפיח, אני אומר, חכו פה, אני עושה, דוהר עם הנהג למשמר הנגב, לוקח את הנשק וחוזר אליהם, ועכשיו צריך להתחיל לנסוע לסיני. אבל איך נוסעים לסיני? אנחנו מכירים מה זה, אני מכיר את סיני כמו את כף היד בערך. אל הריש, בלוזה, דרומה, לטסה, ושלום על ישראל. אבל אנחנו נוסעים בג'יפים מנהלתיים, עם זכוכית וברזנטים ורדיו, שומעים רדיו, אז כבר מתחילים, ואז פתאום מבינים שיש הכרזה רשמית על מלחמה כבר. זה כבר, נדמה לי שחזרתי ממשמר הנגב עם הנשק, כבר פחות או יותר אז זה פורסם שיש, לא פורסם, דיבור ברדיו כבר שפה. ובכן אנחנו שומעים ברדיו
גם תוכניות וגם בג'יפ שלי שומעים גם מוזיקה ונוסעים. עד שברגע מסוים פתאום מתחילים לשמוע בומים. אבל בומים הם של ארטילריה. אנחנו מתקרבים למקום שנקרא רומני, עכשיו כבר מתחילים לשמוע. במקום הזה ברומני, שם היה אזור הדלק ואזור הלוגיסטיקה של כל אזור צפון סיני וכל היחידות שהיו שם באזור. אבל אנחנו אומרים נעבור אותם וניסע לבלוזה ונפגוש שם את פלוגה א' של סיירת שקד ולתקס איתם עצה מה עושים. ואני מגיע לבלוזה, אנחנו עוצרים את הג'יפים, ואני עבדך נאמן, יעני פסון סיירת שקד, קצין אג"ם, קמב"ץ סיירת שקד, אני אראה להם מי אני הולך למפקד הבסיס, הוא בבונקר למטה של בלוזה, שאני הכרתי טוב כי שירתתי באזור הזה לא מעט פעמים, אז אני בא לשם, ואני אומר לו, שמו היה, הכינוי שלו היה נוטב, משה גת, שמו היה, זיכרונו לברכה נדמה לי, משה גת, הוא היה מח"ט בלוזה. מה? לא אלוש? לא, מח"ט בלוזה הוא היה. אלוש הוא מג"ד מ"פ סיירת שקד שם. משהו אחר לגמרי. כמו שאמרתי, ניגשתי לחמ"ל, ואמרתי שם למפקד, תקשיב, אני קמב"ץ סיירת שקד, אני פה עם צוות, במה אני יכול לעזור? הוא אמר לי, תקשיב ילד, יש ציר מפה לטסה, יש כרגע 2 דיוויזיות מצריות על הציר, אם תיכנס עם האנשים שלך ותפתח לנו את הציר, אז אנחנו נודה לך מאוד. עוף מפה אידיוט, אתה בכלל לא מבין איפה אתה נמצא. ואני לבושתי יצאתי החוצה, חזרתי לחבר'ה, פחות או יותר באותו זמן חזרו אנשי הפלוגה מניסיון לפרוץ לבודפסט. רגע, לפני בודפסט, אנחנו ב6 לאוקטובר, יום כיפור, בצהריים, אתם יורדים. אנחנו נוסעים, אנחנו מגיעים בסביבות 5-6, כבר יש מלחמה, גדוד 9 כבר חוסל. נכון, על הציר לפני רומני, היה שם מערב טנקים, קומנדו, ירו על טנקים רומני. שלנו. אבל אתה לא היית בקטע הזה. המערב פועל אחרי שאני עברתי אותו כבר. אוקיי. אני כבר עברתי את השלב הזה, אני עובר לפני שהמערב המצרי הזה פועל. לדעתי הקרב הזה מתקיים בלילה או בבוקר, שבין שבת לראשון. כי אני אגיד לך מה אני כן זוכר. אני זוכר שעברתי את החוויה שבו חזרו החיילים ושמו את 6 גופות שחזרו איתם הקצינים, לפחות 2 מתוכם היו ממש חברים אישיים שלי, וזה חוויתי קשה מאוד את החוויה הזאת שהם הרוגים, אבל אני תחת משימה להגיע למג"ד, לטסה, ואז אנחנו מבקשים, אני מבקש מהמ"פ, מי שהמ"פ באותו זמן זה כבר הסמ"פ, כי המ"פ נפצע לכאורה בקרב של בודפסט, לכאורה כי בדיעבד אנחנו יודעים שהוא חטף כדור בקסדה אבל הוא לא נפצע ממנה, והוא היה בהלם כנראה, והסמ"פ לוקח אחריות, בחור בשם ספרה, הוא לוקח אחריות על הפלוגה, והוא מקבל פקודה להתכונן להיכנס עוד פעם לבודפסט. רגע, אנחנו בלילה של 6 לאוקטובר, כן? אנחנו יודעים שמוצב בודפסט נצור, נכון. ואתם מקבלים פקודה? לא, אנחנו, פלוגה א', מקבלת פקודה להתכונן, כבר הייתה פעם שנייה, הם כבר נכנסו, חזרו, ואמרו להם להיכנס פעם שנייה, אבל אין דלק לזחלמים, כי לא מגיע דלק לבלוזה, בגלל המערב קומנדו ברומני, ליד רומני. ואז אומרים להם לנסוע עם הזחלמים לרומני, לתדלק שם וללכת, לחזור בשביל לעשות את המבצע. אנחנו, הקבוצה שבאה בשני ג'יפים, מנסה לנצל את המצב, וביקשנו מהם את אחד הזחלמים שלהם, כי היה לנו ג'יפ מצ'וקמק. מתוך השניים, אחד היה מצ'וקמק בקושי יכול, אמרנו, ניסע עם זחלם בג'יפ. הם נותנים לנו זחלם חלש, זחלם, אחד הזחלמים, הפלוגה מסכימה לתת לנו, ואנחנו לוקחים זחלם,
בזמן הזה כבר רפי סעיד שהיה איתי בג'יפי והיה במחזור שלי אבל נחשב ליותר בכיר ביחידה, לוקח פיקוד על הקבוצה הזאת, ואנחנו נוסעים אחרי הפלוגה, הפלוגה נוסעת לרומני ואנחנו אומר ניסע אחריהם, בתמימותנו אנחנו אומרים הם יפרצו את המערב ואנחנו נוכל להמשיך לחזור לאל-עריש ולבוא עוד פעם מאל-עריש לרפידים ולטסה, ככה נחבור למגד, שזה 10 שעות נסיעה, כן, אבל אנחנו לא מודעים. אני מוכן להודות שעד שלא שמענו את הבומים בדרך לטסה גם לא הבנו מה זה מלחמה, אני לא הבנתי מה זה מלחמה, הרעשים האלה, פתאום בום ובום ובום, ירדנו מצאנו מהג'יפים, פירקנו את הזכוכיות, הורדנו את הברזנטים, הלבשנו חגורים, זה היה עוד בדרך לשם, לפני זה נסענו כאילו אנחנו בטיול, לא נסענו כי אנחנו במלחמה, נסענו כי אנחנו בטיול. אז אנחנו נוסעים אחרי הפלוגה, היא נוסעת מבלוזה חזרה לכיוון רומני לקחת דלק, ואנחנו נוסעים עם הזחלם והג'יפ אחרינו, ויש לנו זחלם מצ'וקמק, הוא לא עומד בקצב. ומה שקורה שפלוגה א' ברשותו של הסמ"פ ספרא, חולפת על פני המערב, יורה שמאלה לכיוון המערב, וממשיכה הלאה לתדלק. עוד 2 קילומטר יש בערך, 1-2 קילומטר, עד לבסיס הדלק של רומני. ואנחנו עם הזחלם המצ'וקמק והג'יפ נתקעים מאחורה. עכשיו אנחנו יורדים מהזחלם והג'יפ, וכל אחד אומר אנחנו הולכים לעשות הסתערות, רפי סעיד, אנחנו נסתער עליהם, כל אחד מעמיס עליו עוד ציוד ועוד ציוד ועוד חגור ועוד מרגמה 52 ותחמושת כזאת ותחמושת כזאת, והוא ניגש לטנק מאחורה, הוא אומר טנק שומע? טנק שומע, אנחנו מאחוריך סיירת שקד, בואו נתחיל להסתער, והנהג טנק והמפקד טנק מוביל, מתחיל לנוע, ואנחנו רצים אחריו, חיילי סיירת שקד, חלקנו נהג, קשר, אנשים לא לוחמים, חלקם לא לוחמים, עשו הכשרה בהתחלה, אבל הם עכשיו הרבה כבר זמן לא לוחמים, אנחנו רצים אחרי, לאט לאט אנחנו, כבד לנו, אנחנו זורקים חלק מהציוד המיותר, כדי שיהיה רק עם אפוד ועם נשק, ואז מגיעים איזה דיונה, שהנהג שובר שמאלה, כי הוא כזאת, יש לה שבירה, הנהג שובר שמאלה, הנהג טנק, או הטנקיסט שובר שמאלה, ורפי סעיד צועק לכולם לתפוס מחסה, אז כולנו ממש קופצים לתוך הדיונה כדי לתפוס מחסה, חופרים עם הראש קשוחות כמעט, פחות או יותר, והטנק הולך שמאלה, ורפי סעיד אומר לרדת יחד איתי, לגלוש למטה, ואני או שמעתי או לא שמעתי, לא הבנתי, החלטתי שאני הולך עם הטנק שמאלה, יחד איתי הלכו 3 אנשים, 2 אנשים או 3 הלכו יחד איתי, והתחלנו לנסוע מאחורי הטנק ולראות ימינה לכיוון איפה שהקומנדו לכאורה נמצא, כי אנחנו לא מבינים איפה הוא נמצא, לא רואים אותם, והמפקד טנק והצוות נוסעים שמאלה ויורים, נוסעים שמאלה 200 מטר, לא איזה מרחקים, עד שהדיונה נגמרת, אפשר לפנות חזרה ימינה ולהצטרף לכוח שגלש בדיונה. בדרך מפקד הטנק נפגע, הוא שוכב על הצריח, והנהג טנק מתחיל להילחם לבד, בעצם עם הטנק, אני רץ לידו, איתי כבר לא נשאר, מהאחד או 2 שהלכו איתי כבר לא נשארו, אחד מהם חטף, עד היום אני לא מבין איך, לפני 2 פגשתי את האחים שלו, הסברתי להם שאני לא יודע להסביר איך דוב רדבינוביץ' נהרג, אבל הוא נהרג בזמן התנועה עם הטנק, ואני מגלה פתאום שהם יורים עליי בתוך שיחים, השיחים, מה שהתברר הוא שהם, צורת ההסתברות שלהם הייתה שהם חפרו את השיחים הענקיים האלה שיש בדיונות בסיני, נכנסו מתוכם והחזירו חזרה את זה, ואז הם יורים דרך השיח. ואני מגלה את זה כמה שניות לפני שאני מגיע, ונהג טנק מגלה את זה כנראה גם,
הוא פשוט דורס אותם. אין לו מפקד כבר, הוא לבד, הוא ואחד החיילים, הוא דורס, פשוט דורס, אני רואה איך הוא דורס חייל, ואז אני גם מבין, זה עוזר לי להבין שהם בתוך השיחים, אבל אני דורך על שיח ונופל לתוכו. מקיים קרב מכות עם חייל מצרי, שבסופו אני מצליח לסובב את הנשק, את הקלט שלי, לראות כדור, זה הכדור היחידי שיוצא לי מהנשק, נגמרה לי המחסנית, זה הכדור היחידי, ואני יורה לו בראש, ואני אחרי זה לוקח את הקלט שלו, ומנסה לקום. אני קם וחוטף מיד 3 כדורים, או 2, ואני מנסה לקום עוד פעם, מעביר את הנשק, כי נפגעתי כאן, אני מעביר את הנשק ליד השנייה, ואני עם היד פה לוחץ, כי יש לי זרימת דם. אני לא מבין באמת את מצבי באותו רגע, אבל אני מנסה לקום עוד פעם. אז אני חוטף עוד 2 כדורים. הפעם פה. אני מעביר את הנשק עוד פעם ליד הזאת, עכשיו אני מנסה לקום, ואיכשהו להילחם, אני חוטף עוד כדור. ביד, שקורא לי את כאן, וקורא לי את השריר, שמתחת לבית השכי, ושם אני בעצם מבין שאני לא יכול לקום יותר. החבר'ה ממשיכים את הקרב שלהם, אלה שהיו במרחק 200 מטר או 100 מטר ממני וגמרו את הקרב, והם מחליטים לעשות סריקה לאחור, ואני מנסה לסמן עם היד שאני חי, אז הם יורים עליי, כי הייתה להם הוראה לראות בכל מי שזז, עדיין, עד שמישהו מהם צועק זה טרייבר, הם רצים אליי, מה שאני יודע זה שהם מנסים, זה אני עוד בהכרה, הם מנסים להוריד לי את הקסדה, אבל הם לא פותחים את הרוחסן, הם כמעט תולשים לי את הראש, ומפנים אותי, שמים אותי על אלונקה, מתחילים לרוץ לכביש, ושם לנסות למצוא זחלם שיקח אותי, או כלי רכב שיקח אותי לתאג"ד, חזרה בעצם לבלוזה, זה ליד בלוזה, והם בסוף שמים אותי על זחלם, באלונקה, עם הראש ליד העמוד מקח שיש בזחלם, והנהג מתחיל לטוס עם הזחלם, אבל הוא נע בין גופות של הקרב שהיה בין הטנקיסטים, והוא נותן איזה ברקס, אני עף עם הראש לעמוד, מאבד את ההכרה, וכל מה שאני אספר לך על המלחמה אחרי זה, זה סיפור שסיפרו לי, זה לא משהו שאני מכיר, אני באתי את ההכרה, פוניתי לנעפל או תאג"ד, הוכרזתי שם על ידי רופא כלא בר הצלה, שמו אותי בצד, מגיע מסוק פינוי עם רופא דוקטור גלר שהיה רופא של בית"ר ירושלים, והוא בזמן שמכנים לו את הפצועים לעלות אותם למסוק, מסתובב בין האנשים, והוא מחליט לקחת אותי, הוא אומר, אפשר להציל אותו. ושמים אותי במסוק גם כן, ואני מונחת בבלינסון, ושם בבלינסון מכריזים שאני טייס. למה? כי הייתי עם סרבל. הם מכריזים עליי שאני טייס, למרות שזה סרבל שריון, לא סרבל טייס, ואני מקבל יחס מועדף כנראה. ממי שהיה מנתח הלב הראשון במדינת ישראל, פרופסור מוריס לוי, הוא מקבל את הפצועים בבלינסון. והוא מקבל אותי. והוא גם מנתח אותי. והוא גם השם שאחר כך חזרתי להשם. והוא הציל אותי. שם נגמרה המלחמה שלי. בעצם ברגע שנפלתי עם הראש לעמוד מקח, שם איבדתי את ההכרה. דרך אגב, הוכרזתי גם כמת קליני באיזשהו שלב, יש לזה גם איזו כתבה מעיתון צרפתי באותם ימים שהוציא כתבה על איך התאוששתי, שהייתי מוכרז כמת קליני. בעצם ממה שאני יודע, אז שוב, זה סיפורים, קראו להורים שלי תחת ההגדרה שיבואו לראות לפני שמנתקים מהמכשירים. רבע שעה קודם אני התעוררתי, זאת אומרת, כשהם הגיעו אני הייתי בסוג של חצי הכרה. ושם בעצם זה הרגע שבו החליטו לא מנתק מכשירים ובכל אופן לטפל, כל השאר זה אגדות. אתה בבית חולים
פצוע יחסית, לא יחסית, פצוע קשה, מצליחים להציל אותך, ספר לי קצת על ההחלמה שלך. בזמן השהייה שלי בבית החולים התחברתי לפצוע נוסף שזנר, שנפצע בצורה דומה לשלי, בשם בצלאל, גם לי קוראים בצלאל, גם לא קוראים בצלאל. שכבנו בבית חולים בלינסון, וניסינו להכין את עצמנו לחזור למלחמה. ויש שלב שבו אנחנו עושים לעצמנו בלילה בשקט תחרויות ריצה, כדי לראות שאנחנו מסוגלים לחזור לתפקד, ואני באחד מהם מתעלף בקצה הריצה, כמובן קוראים לחיות, רופאים, מטפלים וזה. אני מפונה לבית גולדמיץ בנתניה לשיקום, להחלמה ולשיקום. אני נמצא פה, זה קרוב מאוד לביתי, סדר גודל של 2 או 3, ואני מחליט שאני רוצה לחזור ליחידה. מחתימים אותי על כל מיני תפסים שאחר כך אני משלם עליהם ביוקר, אתה לא רשאי לחזור לקרבים, אתה מוותר על קרבים, אתה מוותר על נכות, כל מיני דברים כאלה, לא חשוב. בסופו של דבר אני מצליח אחרי בערך חודש לחזור ליחידה, ואני מגיע, כבר המלחמה נגמרה כמובן וזה, ואני מגיע לבקר את היחידה בטסה, את ספקטור, והוא ממנה אותי למ"פ. ואני הולך לגייס טירונים בבקו"ם. אל תשאל אותי איזה מחזור, משהו ב-74. אוקטובר 73 נפצעתי, הייתי 2 שבועות בבית חולים, חודש אחר כך בשיקום וזה. אני חושב שאני מ"פ של פברואר 74, משהו כזה. ואני, גם שם אני משוויץ כלפי החיילים, שעד שאין לכם 5 כדורים, אל תגידו שאתם לא יכולים להילחם, מסביר להם איך זה וכו'. בקיצור, אני גודל עכשיו בתור קצין ביחידה, בתור מ"פ, וככה אני מגיע בהתחלה לא מ"פ, בהתחלה הייתי זה, באיזשהו שלב אני מתמלא למ"פ, אולי אני טועה בשנים, לא ב-74, אולי רק באמצע 74, אני כבר לא זוכר. זהו, אני גודל שם ביחידה עד תפקיד סמג"ד בסיירת שקד, בסיני, כל השנים. גם שם עוברים חוויות כאלה או אחרות, אבל לא לחימה גדולה. בעצם לא לחימה כמעט בכלל, יותר הקמת יחידה וגיוס פלוגות ואימונים. יש לנו אירוע שבו מחבלים או מי יודע מה, פורצים לנו לבונקר התחמושת באום חשיבה, היינו בבסיס שלנו מתחת לאום חשיבה, על הציר מגרפידים לטסה, על הציר היה בסיס שלנו, קילומטר משם בסיס של גדוד 601 של השריון, היינו מאוד מקושרים, אנחנו והם, של 601 של הנדסה. זהו, גודלים, הופכים להיות מ"פ, אחר כך שלב יותר מאוחר אני הופך להיות סמג"ד. אז יש החלטה על פירוק סיירת שקד. פונה אליי הקצח"ר, שהיה אורי שמחוני, ושואל אותי, יש לך חבר ביחידה שנורא רוצה להיות סמג"ד, אם אתה מוכן להתחלף איתו? קוראים לו מוטי מזרחי. מוטי מזרחי מחליף אותי בתור סמג"ד, ואני הולך במקומו מדריך בקורס מ"פ. התחלפנו בתפקידים כדי שהוא יוכל להיות סמג"ד לפני הפירוק. הוא באמת הסמג"ד עד הפירוק, אני הולך להיות מדריך בקורס מ"פ, ומשם הולך לפום. אני כבר יודע שאין לי, הייתי בטוח שאני אגיע להיות מג"ד שקד, אבל אני כבר מבין שזה לא יהיה. יש שלב, אני לא זוכר אם תוך כדי הפום, או זה שאני פונה אני הגעתי לפום סרן.
היה יחד איתי עוד 3 קצינים, בעיקר היה יחד איתי שם איש שריון שלמה ינאי, אלוף, או אחר כך הוא הגיע להיות אלוף, אבל היינו ביחד 2 סרנים, ומיד בהתחלת פום נותנים לנו דרגת רב סרן, כדי לא יכול להיות שבפום יהיה סרנים. אז מפקד פום נותן לנו דרגת רב סרן, כמה חודשים אחרי זה אני בורח מפום כדי להיות במלחמת לבנון, הראשונה, אני בורח מפום, בשביל זה נתנו לך דרגה, שתברח מפה. זהו, עכשיו זה תהליך שירות צבאי מתפתח, מורכב מאוד, ארוך יחסית, אבל מאוד מאוד אינטנסיבי, אבל זו תקופה שאתה עושה עד 2 תפקיד, אתה מתקדם. ואני מעורב מאוד, זאת אומרת, אני מגיע להיות קצין אג"ם קצח"ר, אחרי שכבר הייתי מג"ד 17, וגם כן רציתי להיות מג"ד בגולני, אבל לא נתנו לי. הלכתי לאמנון ליפקין שחק, שאני רוצה להיות בצנחנים, אבל אני כבר הייתי סמג"ד, אמרתי לו, אני לא... הוא אמר לי, היית סמג"ד ולא ביחידה, בוא תהיה סמג"ד, תתחיל עוד פעם, תהיה סמג"ד בצנחנים. אמרתי לו, מה, לא סופרים? הייתי סמג"ד עכשיו. תתחיל. אמרתי לו, אני לא בא. ולא הלכתי. הלכתי לפום, סיימתי פום, בזה ששלחו אותי להיות מג"ד 17. גם כן היה לי אירוע עם ינוש, הוא היה אלוף פיקוד צפון, ומנחם עינן שהיה רח"ט מבצעים, ואיציק מרדכי שהיה רמ"ח מבצעים באותו זמן, ניסו לשכנע את ינוש לתת לי להיות מג"ד בגולני. היה לי איזה רגע איתו, שהוא ישב בלשכה של רח"ט מבצעים עם כל מטה פיקוד צפון, ואמרו לי, ינוש מחכה לך בלשכה של רח"ט מבצעים, ואני עושה פנייה, נכנס, הוא אומר לי, אתה טרייבר? אני אומר לו, כן, הוא אומר, תקשיב, נתקלת מימין, מה אתה עושה? אמרתי לו, מה נתקלת מימין? הוא אמר לי, הבנתי, לא תהיה מג"ד בגולני. מה אתה שואל שאלות? ככה ביטל המינוי שלי להיות מג"ד בגולני. אז איציק מרדכי נלחם אחר כך מאוד שאני אפוצה ואני אהיה מג"ד 17, ובאמת הפכתי להיות מג"ד 17. תפקיד מעניין מאוד, היה לי תפקיד מאוד חשוב, ואני עשיתי אותו עם הרבה מאוד אהבה, היו גם שם כל מיני התרחשויות, אבל אחת ההתרחשויות המרכזיות הייתה כשהיה אירוע של המחבלים בקיבוץ במשגב עם, התגובה של צה"ל הייתה לשלוח את מג"ד 17 עם 10-15 נגמשים כבר ללבנון לחבור לג'נרל לחד, ואני הצטרפתי לג'נרל לחד ותפשנו שטחים בדרום לבנון. זו הייתה התגובה של צה"ל, היו עוד תגובות כנראה, אבל התגובה הזאת אני הייתי שם. תוך כדי מג"ד 17 הלכתי לשם, הייתי שם 3 שבועות. כשיצאתי משם, היה לי אירוע כבד, קשה, כי יצאתי וכל החיילים הגיעו, שלחתי אותם על אוטובוסים ותחלמים ומובילים, אמרתי עכשיו, קראתי לנהג שלי לשוקרון, ואמרתי לו בוא, יאללה, לקח אותי חזרה לבסיס בקרמיאל, בית ספר למקים, ומגיעים לשער, השומר לא נותן להיכנס, אין לך אישור, יש לך אישור, יש לך תעודה, אין לך תעודה. אני ישנתי, הנהג ניסה להתווכח איתו, אני מתעורר, אני אומר לו, טוב, איך תקרא לקצין תורן? הוא אומר, אין קצין תורן, אז תדבר איתו בטלפון, בשביל מה יש לך טלפון? הוא אומר, הטלפון לא עובד, הוא לא בא. אמרתי לו, הבנתי, יאללה, אוף, זוז הצידה, לא רוצה. שמתי לו סטירת לחי, פתחתי את השער, הכנסתי פנימה, אחרי 3 ימים הודחתי מתפקיד מג"ד, על ידי רפול באופן אישי, לא דיבר איתי, דיבר עם מח"ט בית ספר למקים,
הייתי כבר עם הגדוד במשמר הנגב אז, לא במשמר הנגב, סליחה, בדרום, לקחתי את הגדוד לדרום, הגדוד היה שם, זאת אומרת, היינו, לא חשוב, היינו בלבנון, משם, ברמת הגולן, משם נחסנו ללבנון, חזרנו והיינו אמורים לרדת דרומה לירוחם, להעביר את קורס מ"כים 17 בירוחם, לא הייתה בעיית שטחי אש וכו'. לפני שהחליטו להעביר את בית ספר למ"כים לדרום, אני הייתי בעצם הפתיח שירד. אבל כשהייתי כבר בדרום באימון, כמה ימים אחרי, קיבלנו את ההדחה שלי, אז קראתי למ"פ ואמרתי להם, זה הסמג"ד ישמש בינתיים ממלא מקום מג"ד עד שזה, ואני נשלחתי הביתה. בדרך מתן וילנאי הראת אותי, הוא היה קצחר, הוא כנס לפה וזה. בקיצור, הוא תיווך במשך שבועיים ביני לבין הרמטכ"ל, והחליטו שאני נוסע למשפחתו של החייל להתנצל, זה חייל מהשייטת, שההורים שלו מקורבים מאוד למנחם בגין. ואני הלכתי להורים שלו בבאר שבע, הם חיו בבאר שבע, ונסעתי כדי להתנצל לכאורה, הם לא נתנו לי להתנצל. היה לי כבר שיחה שהתפתחה על ספר המרד של מנחם בגין, כי זה אחד הספרים היותר מקודשים שהיו בבית שלי, שאמא שלי שמרה עליו, מנחם בגין, אתה יודע מה זה מנחם בגין, ואחרי הפגישה הזאת עם המשפחה הוחזרתי להיות מג"ד 17. אחר כך גמרתי תפקיד מג"ד, הפכתי להיות קצין אג"ם קצחר, ואז הסתבכתי עם סברה ושתילה. הייתי קצין אג"ם של עמוס ירון בסברה ושתילה, היינו 3 קציני אג"ם, הסתבכנו שם, ואז הרחיקו אותי מהארץ. הרחיקו אותנו 4 קצינים הרחיקו מהארץ, נתנו לנו לכולם כרטיס טיסה, זה היה אירוע, קראו לנו ביום שני, ואמרו לנו, עד יום רביעי אתם לא פה. אתה נוסע לאיטליה, אתה נוסע לאנגליה לקורס זה וזה, אתה נוסע לאנגליה בשביל ללמוד גרמנית, ועובר אחר כך לגרמניה, זה היה בחור בשם שמעון נווה, מוטי רוזנברג נשלח לאנגליה, אני נשלחתי לארצות הברית, לקורס מ"פים בארצות הברית, אף אחד לא יודע מתי הוא מתחיל, מתי הוא נגמר, מוף מפה, בגלל שיונה אפרת, זיכרונו לברכה, שהיה אלוף פיקוד מרכז, והיה חבר ועדת כהן למחקר וחקירת סברה ושתילה, דרש מהרמטכ"ל להעיף אותנו מהארץ, כדי שהוא יוכל להגיד שהוא לא מסכים שסגני אלופים יעמדו לדין בוועדת חקירה. אלופי משנה ומעלה. וככה הוציאו אותנו, לפחות 4, נדמה לי שהיה עוד מישהו, היינו 4 קצינים, מתי נוגסלה, מוטי רוזנברג, שמעון נווה ועבדך הנאמן, הרחיקו אותנו מהארץ, כל אחד נשלח למקום אחר. אני ביום שני קראו לנו, ביום רביעי בלילה טסתי. אשתי עשתה ביום חמישי יום הולדת 3 לבן, אני לא הייתי. עשתה את זה לבד כבר. והרחיקו אותנו, אני בכלל לא הבנתי לאן אני נוסע, האנגלית שלי היא לא בדיוק אנגלית, וזה לא זה, זהו, ככה עברתי את זה, ושמה, תוך כדי מלחמה, תוך כדי זה שאני שם, החליטו שאני בא להיות רל"ש רמטכ"ל. על איזה שנה אנחנו מדברים? דצמבר 83 נחתתי בארץ, חזרה. דצמבר 83, תחילת 84, הפכתי להיות רל"ש רמטכ"ל. בהתראה של כלום. זאת אומרת שבשלג, ביוני 82 לא היית בארץ? אחרי יוני 82 היה סברה ושתילה, ואז העיפו אותי מפה. אז איפה היית בשלג עצמה? באוגדת 98, עם עמוס ירון, זה המשך. סברה ושתילה היא המשך של שלג. הייתי קצין אג"ם, אוגדת 98. לא, הייתי אמור להיות קצין אג"ם של המשמ"ם, קראו לזה המשמ"ם, מפקדת שליטה מבצעים מיוחדים, שישבה בבור, ליד הבור. והייתי אמור להיות קצין אג"ם שם, אבל ברחתי משם, לקחתי ג'יפ מהיחידה החדשה שהוקמה אז, שלדג, שהייתי האבא הרוחני שלה, וציידתי אותה, כי הייתי אז רמ"ח אימונים בצה"ל, והבאתי להם ציוד, אז ברחתי משם, ולקחתי ג'יפ משם, וניסיתי לעלות ללבנון.
כשהגעתי לצפון, הבנתי שיש מסוקים מאחד האזורים בצפון ליד גולני, ליד המפחד גולני. אז אמרתי לנהג שלי, שהוא ידיד שלי עד היום, אמרתי לו, קח את הג'יפ, וכשתוכל, תגיע איתו לביירות, אני טס. עליתי על מסוק וטסתי לעמוס ירון, להצטרף אליו בביירות. והצטרפתי אליו בביירות, למרות שהייתי אמור להיות במשמם. ואז הפכנו להיות 3 קציני אג"ם, שמעון נווה, מוטי רוזנברג ואני. והיינו ככה קציני אג"ם של עמוס ירון. מתרחש מה שהתרחש בסברה ובשתילה, אני יכול לספר על זה הרבה סיפורים, אבל הם פחות חשובים. ובעקבות זה נסעתי לארצות הברית. בעקבות זה קראו לי אחר כך לבוא להיות רל"ש הרמטכ"ל. רבתי עם הרמטכ"ל. מי היה הרמטכ"ל? מוישה וחצי. בגלל שכרגיל רבתי כל פעם עם המפקדים שלי, הפעם רבתי עם מוישה וחצי, אפילו סירבתי לו פקודה. מותר לשאול על מה? אתה לא חייב אם אתה לא רוצה. אני סירבתי לו פקודה כי הוא דרש ממני לשתף מישהו שאני לא רוצה לציין את שמו, באיזשהו תדריך בכיר. טסנו לסיור בדרום, הצטרף אלינו העיתונאי הזה, אמרתי, ערב קודם החלטנו שהוא לא יהיה חשוף לחלק מהדברים שאנחנו הולכים לעשות. ואחרי שהגענו לשם הוא אמר לי, תביא אותו, אני לא הסכמתי, תביא אותו, אני לא הסכמתי. ומרחתי את הזמן עד שנגמרה קבוצת הפקודות, וטסנו חזרה לשדה דוב, ובשדה דוב, מה שלא היה רגיל זה שהוא לא חיכה לי, עלה לאוטו ונסע. אז אני קראתי לנהג שלי מהלשכה, נסעתי הביתה, לפה. וב9 בערב הוא קרא לי שאני אחזור בחזרה, אמרתי לו בשביל מה, אבל אנחנו לא יכולים לעבוד ביחד, תגיע לפה מיד. אז חזרתי, רבנו, התווכחנו. הוא אמר לי, בסדר, אני מקבל את דרישתך לא להמשיך, אבל עכשיו תישאר פה ותהיה עד שאני אמצא מחליף. הוא מצא מחליף את דני רוטשילד יחסית מהר, ככה זה 2, 3 חודש, דני רוטשילד סוכם, לקח לו עוד קצת עד שהוא הגיע. בקיצור, הייתי איזה 3 חודשים אחרי, זה 3 חודשים הכי טובים שהיו לי, מוישה וחצי. פתאום הוא התחיל להתייחס אליי ברצינות, הוא התנהג אליי לא יפה במהלך התפקיד כרל"ש, לא אהבתי את צורת ההתנהגות שלו, והקרבתי בעצם הכל, חזרתי בדיוק מארצות הברית, לא היה לי כלום, לא היה לי שום דבר. ישב פה בבית בחוץ, עוד הבית לא היה גמור, היה פה ליפט שלם שהצליחתי להביא מהמכס וזה, אבל לא היה לי כלום. נסענו לאבא של אשתי לירושלים, חזרנו, הליפט היה פרוץ, גנבו לנו הכל. אבל אני מאוד הערכתי את מוישה וחצי, למרות שהוא התנהג אליי כמו שהוא התנהג. אחר כך הפכנו להיות, אחרי האירוע שהוא החליט שאני לא ממשיך, הוא התנהג אליי בהערכה רבה, וגם אני אליו. בסוף נתן לי חוות דעת 110, 120, לא יודע מה, מצא איכשהו להגיד לי סליחה, ובדרך של חוות דעת מיוחדת, ושלח אותי להיות מפקד בסיס בית גוברין, כולל דרגה באופן מיידי, עוד לפני שהגעתי לשם כבר קיבלתי דרגה ממנו, אלוף משנה, והגעתי להיות מפקד בסיס בית גוברין. עכשיו זה סיפורים, הייתי גם מח"ט מילואים 266 באותו זמן, אחר כך רמ"ח אימונים, אחר כך הפכתי להיות מח"ט מילואים 408, והלכתי למב"ל, ואז הכריזו על החטיבה ללא קשירה מבצעית, בביקורת מטכ"ל, בחודש הראשון לתפקיד שלי שם. אז עזבתי את מב"ל, הלכתי לטפל בחטיבה, חזרתי למב"ל, הודיעו לי הקפיצו אותי בלילה להיות מח"ט ג'נין עם חטיבת המילואים, בית לחם עם חטיבת מילואים. הודיעו לי את זה ב10 בלילה, מצנע התקשר, שאל אותי אם אני יושב בטלפון אלחוטי שהיה לי פה. אמרתי לו אני יושב, לא אמרתי לו שאני בשירותים, אמרתי לו שאני יושב.
הוא אמר לי, מתי אתה יכול לקבל אחריות על גזרת בית לחם? אמרתי לו, מתי אתה צריך? הוא אמר לי, ב-6 בבוקר. אמרתי לו, זה נהיה ב-6 בבוקר. נסענו, הייתי ב-6 בבוקר שעה, הוא פגש אותי, אמר לי, זה הגזרה שלך, מעכשיו אתה מח"ט הגזרה, עם חטיבת מילואים. יצאתי בו ב-10 בלילה, קיבלתי את ההודעה, ב-6 בבוקר, הנה שם כולם, כל חטיבת המילואים, כל החפ"ק שלי, כל המטה. והפכתי להיות מח"ט ראשון של בית לחם. אני הקמתי את חטיבת בית לחם, תיאורטית, היה חלק מחטיבת חברון עד אז. המשלט בית לחם שהיה כפוף לחטיבת חברון. זהו, הייתי שם חודשיים, חזרתי למב"ל. קיבלתי תואר שני, אל תשאל איך. קיבלתי תואר שני, צרפו אותי לצוות שכבר עשה את עבודת גמר, ולא חשוב. אז זה דאג, זה מתן וילנאי דאג. הוא אמר לי, אמרתי לו, מה אתה מקפיץ אותי? אני צריך לגמור תואר שני. הוא אמר לי, את זה תשאיר לי. נשארתי לו, הוא סידר. זהו, הייתי מח"ט, עשיתי מב"ל, אחרי מב"ל המשכתי להיות מח"ט 408, אחר כך חזרתי הלכתי להיות מפקד, התמניתי למח"ט, איך קוראים לזה? טול כרם, חטיבת טול כרם, חטיבת אפרים, משם הלכתי להיות רמ"ח אימונים, וזהו. זהו סגן קצח"ר, לא רמ"ח אימונים, סגן קצח"ר, ומשם פרשתי. באיזה שנה פרשת? תיאורטית זה 92, מעשית ב-91. ואתה בדרגת? אלוף משנה. אני קיבלתי דרגת תת-אלוף כדרגה אישית, בין השאר מבוגי, שהיו לו 2 ממליצים עליי. אחד היה משה קפלינסקי, שהיה מ"פ אצלי במג"ד 17, כשהייתי מג"ד 17 היה מ"פ אצלי בגדוד 17, משם הוא הולך לסיירת גולני. והשני היה שטרן, אני חושב שהוא היה אז משהו באק"א, הוא לא היה ראש אכ"א אני חושב, והם המליצו לבוגי לתת לי דרגת אישית, דרגת תת-אלוף, ושם היה לי אני לקחתי ממישהו שהקים אותו את פרויקט המתנדבים המבוגרים למילואים. לקחתי פרויקט של כמה מאות אנשים מבוגרים שהתנדבו למילואים, לעשות מילואים יחד עם החיילים הסדירים במחסומים ביהודה ושומרון, עם כל ההתקלויות והפתיחות באש והירי וכו', וההתעללויות בפלסטינאים וכל מה שעבר שם בתקופה הזאת. התפתחה ליחידה של 3,000 איש, שהייתי כל שבועיים מגייס 50-60 איש, מאמן אותם יומיים בבית גוברין, ולוקח מפזר אותם במחסומים, מצרף אותם ליחידות שעושות מחסומים, אחר כך מבקר אותם קצת, אבל גם הייתי אז בתפקידים אזרחיים, הייתי כבר אזרח, זה לא... זהו. אני משתחרר ב-91 רשמית, מעשית, בפועל משהו ב-92, היה 9 חודשי הסתגלות אז לאלופי משנה, ואני נמצא בתהליכי פרישה, ובאחד המקומות אני לומד אנגלית, חלק מהפרישה, פה בווינגייט אני חושב זה היה, למדנו אנגלית, היו פורשים שקיבלו אישור לקורסי אנגלית, העשרה לפני פרישה, ומישהו בחוץ צועק, מי רוצה לעבוד במשרד החינוך? ואני יוצא החוצה, הוא פוגש מישהו שאומר, אני מחפש ממונה ביטחון בתי הספר במשרד החינוך. אני אומר לו, נו יאללה. הוא אומר, טוב, תביא את התיק ובוא ניסע לירושלים. אני נכנס, לוקח את התיק ונוסע איתו לירושלים, ומתחיל להיות ממונה ביטחון בתי הספר במשרד החינוך. ואחרי תקופה לא ארוכה,
אני נמצא שם בנסיבות, נגיד שאני לא רוצה להיות בהן לא חוקיות, ואני מחפש את דרכי החוצה, משם. ואז אני שומע על אפשרות, אולי אני, כן, ואחרי זה אני שומע מאיש יקר בשם דורון רובין, יש לו חבר שמחפש מנכ"ל לחברה למחצבות, ואני מצטרף לאיש הזה, הופך להיות מנכ"ל לחברה למחצבת חול זכוכית. אני מקים מחצבה מהיסוד, לא מבין בזה כלום, אני לומד הכל ומקים מחצבה לחול זכוכית בירוחם, במכתש ירוחם, מול מפעל שנקרא חרסית בחול זך, שזה היה המפעל הגדול, שעשה את החול גם למפעל הזכוכית בירוחם וגם למפעל לפניציה ציפורי. ואני מספק חול, מצליח להקים מפעל, עבר שם אנקדוטה קשה, מעניינת מאוד עם יוסי שריד, שפגשתי אותו גם כשהייתי מח"ט בית לחם, בהקשרים של תקפו אותי מתנחלים, אז הוא פגש אותי בזמנו, דרש ממני שאני לא אוותר להם, אבל לא חשוב, סיפור בפני עצמו, ושם אני פה יוסי שריד, יוסי שריד מקשה עליי יותר מאשר הוא מקשה על חברת חרסית בחול זך, ואני נאלץ לעשות איכשהו להצליח להקים מפעל, והמפעל עובד ומספק חול זכוכית, עד שהוא מביא פחות או יותר לסגירתו, כמעט לסגירתו, בגלל שתנאים כאלה ותנאים אחרים, יש לי כל מיני אגדות וסיפורים על זה, בקיצור, אני לא בדיוק מצליח להרים את המפעל הזה מעבר לזה שהוא מתחיל לספק, הוא רווחי כי עובדים בו בעצם 5 ערבים ותנור שעובד על חשמל שאני התחברתי למישהו אחר שלא יודע שהתחברתי אליו, וכו' וכו', ויש בסוף מפעל, אבל הוא לא, יש גם חברה שמייצאת חול זכוכית, אבל היא לא, מתחיל להיות קשיים עם האנליזה של החומרים, כמה ברזל יש, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל זה חול. זה חול, זכוכית עשויה מחול. חול סיליקטי. אם אתה רואה בועה בזכוכית, תדע שהייתה שם חתיכת ברזל שהתנור לא הצליח להתיך אותה. ולכן נוצרה הבועה סביב נקודת ברזל שברובה הותחה, אתה לא רואה, יש נקודה קטנה מאוד שנשארה, אבל היא זאת שגרמה לבועה. אז אני מתמחה קצת או לומד קצת את הנושא של אנליזות של חומרים, ומספק חול זכוכית, לפניציה, למשטחי שיש, לכל מיני מקומות כאלה, אבל זה נגמר פחות או יותר בגלל מאבקים ומלחמה של חרסית בחול זך נגד המפעל הזה ונגד החברה הזאת. היו גם נסיבות אחרות אישיות שבגללם עזבתי את החברה, ובחלוף הזמן אני הופך להיות, מציעים לי לבוא להיות קצין אג"ם של שירותי הכבאות וההצלה, ואני מתמנה לראש אגף מבצעים של שירותי הכבאות וההצלה, אבל הם בתקופה מאוד, באותו זמן צריך לקחת בחשבון שזה לא גוף בדיוק לאומי, זה התחנות משטרה של הרשויות המקומיות, הם לא של המדינה. רק בעקבות אירועי השריפה בכרמל הם הופכים להיות ארגון אחר. אני דרך אגב, אני הופך להיות סוג של קצין אג"ם של שירותי, ראש אגף המבצעים של שירותי הכבאות, אבל אני בעצם לא מפקד על אף אחד מהתחנות, גם נציב הכבאות הוא לא מפקד של אף אחד מהתחנות. הוא מפקד בענייני כוח אדם, בענייני הכשרה, אבל הוא לא נותן להם פקודות. מי ששולט בהם זה הרשויות המקומיות וועדי העובדים, וזו תקופה מורכבת, אני לומד בהרבה מאוד גם אז. ובתקופה קצת אחרי זה אני מציעים לי להיות ממונה על מכינות הקדם צבאיות במשרד הביטחון. עמוס ירון מציע לי את זה, אני הולך להיות ממונה על המכינות הקדם צבאיות,
יכול להיות שאני מבלבל קצת את הסדר, אבל זה פחות חשוב. תפקיד מאוד מעניין של המכינות הקדם צבאיות, אני עושה אותו כעובד חוץ של משרד הביטחון, תחת שעות ייעוץ כאלה ואחרות. קהלני הוא האחראי, הוא ראש אגף החברתי של משרד הביטחון אז, והוא האחראי על המכינות הקדם צבאיות, ותחתיו אני עושה את התפקיד הזה, תפקיד מאוד מעניין. זהו, אני לא זוכר באיזשהו שלב, יש כבר אחר כך תפקידים נוספים, ואני בעצם משם, מהמכינות הקדם צבאיות, עמוס ירון מחליט, הוא מבקש ממני לעזוב את זה ולבוא להיות ראש המנהל של המעברים, להקים את רשות המעברים. הוא מנסה להקים את זה עם מישהו שבא מרשות שדות התעופה. אני כבר הייתי הסמנכ"ל, לפני זה סמנכ"ל של רשות שדות התעופה. אז הוא ניסה עם מישהו והוא לא הצליח, ואז הוא ביקש ממני שאני, המישהו הזה קצת עבד עליו, לא בדיוק ידע לארגן את זה, ואז הוא פונה אליי שאני אעשה את זה. יש לי באמצע פרק של שנה בלבד, שאני סמנכ"ל של רשות שדות התעופה. גם שם אני, כמו בכל מקום כמעט שבו נמצא, אני מתקשה להשלים עם שחיתות ציבורית, וגם מהסיבה הזאת עזבתי את המעברים, את המחצבה לכל זכוכית, מהסיבה הזאת עזבתי את שירותי הכבאות. כל פעם שאני נתקל בדברים האלה, קשה לי מאוד להשלים עם זה, ואני מגיע להיות, כמו שאמרתי לך, מגיע להיות הממונה על המכינות הקדם צבאיות, אבל אז עמוס ירון שולף אותי החוצה ומסביר לי שיש תקלה עם החבורה שהוא לקח מרשות שדות תעופה להקים את רשות המעברים, ובוא תקים אתה את רשות המעברים. שתי מילים, מה זה רשות המעברים? יש בעיה לצה"ל ולמדינה שעם השנים מתפתח תהליך שבו הרבה מאוד, כמובן יהודים שגרים ביהודה ושומרון, וכמובן פלסטינאים שבאים לעבוד בישראל שצריכים לעבור מהצד הזה לצד הזה ולהפך. בגלל החשש מפיגועים ומחדירת אנשים לא רואים, מחליטים שיעברו במקומות מסוימים, אבל מי שעושה את זה זה הצבא. בהתחלה חיילים רגילים של גדודי שריון ותותחנים והנדסה, שזה התעסוקה שלהם לאורך הגדר. בהמשך מקימים גדודי משטרה צבאית, שהם יעשו את זה. יש כבר 3 או 4 גדודי משטרה צבאית שעושים את זה, ואז מתקבלת ההחלטה לאזרח את המעברים האלה, ולהוציא את החיילים משם ולהקים את רשות המעברים. ואני מקים את רשות המעברים, כותב לפק"ל, ומקבל מעמוס ירון כסף לאזרח כמעבר ראשון את מעבר ארז בעזה. אני בא אליו אחרי כמה שבועות בזה שאני מוכרח גם כסף למעבר אחד ביהודה ושומרון. מוכרחים לראות שיש איזשהו תהליך התפתחות גם ביהודה ושומרון. ואני מקבל ממנו כסף לאזרח גם את מעבר שער אפרים, שהוא מעבר ראשון שאני מאזרח ואני בעצם מקים ארגון מהיסוד, על סמך הלקחים שלמדתי מתקופה, בין השאר כשהייתי סמנכ"ל רשות שדות התעופה, מ-2000 עד 2001 הייתי סמנכ"ל רשות שדות התעופה. גם שם עזבתי על רקע ויכוח גדול שביני לבין יושב ראש הארגון, כשנתבקשתי לעשות מינוי שלא הסכמתי לו בשום פנים ואופן. הוא אמר לי אתה חייב, אז עליתי לחדר, כתבתי מכתב התפטרות, והגשתי לו אותו, זה היה ב6 בערב. אז צלצלתי לחבר, אמר לי את האידיוט, לא ככה מתפטרים ממקום כמו רשות שדות התעופה. אמר לי בוא אליי, אני לא רוצה להגיד מי זה היה, זה היה איש מהעולם המשפטי בכיר, אחר כך הפך להיות עוד הרבה יותר בכיר. הלכתי אליו,
כתבנו מכתב משותף ליושב ראש ומנכ"ל רשות התעופה, אבל הם לא הסכימו לחזור בהם, אמרנו כבר מינינו מחליף. המחליף דרך אגב היה זה שאחר כך עמוס ירון לקח אותו להקים את רשות המעברים והתייאש ממנו אחרי 3 חודשים. הוא היה המחליף שלי בזה, אבל לעניין עצמו, הקמתי את רשות המעברים ושם זה התפקיד הארוך ביותר שעשיתי בחיי עד אותו זמן, של 4.5 שנים, של תפקיד מאוד מאוד מעניין, של הקמת ארגון לאומי במדינת ישראל, באמת ברמה הלאומית, עם מורכבויות מאוד גדולות של כסף, של כוח אדם, של הסכמי עבודה, של תקציבים, של ועדי עובדים, כל מה שרק אפשר לדמיין. ההקמה והניהול של רשות המעברים, כמו שאמרתי, מורכבת מאוד, אבל היא גם מאוד מספקת, כי אתה מרגיש שאתה מייצר, גם מקים ארגון חדש, אבל גם משחרר את חיילי צה"ל מעיסוק אזרחי טהור. ואתה רואה איך חיילי משטרה צבאית שעמדו עד עכשיו במעבר שער אפרים, ואחר כך במעבר אחר, ואיך הם עוזבים את המקום, ואיך המקום מצד אחד הופך להיות מקום אנושי יותר, וחיילים, אבל חיילים מפסיקים להתעסק עם אזרחים, ברמת החיכוך הכי גבוהה שיכולה להיות, עם אנשים שרצים למקום העבודה שלהם ב3 בלילה וב4 בבוקר, והחיילים האלה יושבים על אבנים, על אבן בזלת גדולה ומנסים, אתם תעברו, אתם לא תעברו, לצעוק ככה ולצעוק אחרת, כן תעודה ולא תעודה, אנחנו בונים מערכת לאומית חדשה לגמרי, שמצליחה לייצר תהליכים שגם משחררים את צה"ל מעיסוק אזרחי, שהופכת להיות אז פחות או יותר בשבילי גם משימת חיים בהרבה מאוד מובנים, בהרבה מאוד תפקידים, בכל מה שאני עושה אחר כך זה חלק ממה שאני מנסה לעשות. אני מבין משהו שהוא מאוד עמוק, עד כמה צה"ל הופך להיות מעורב בחיים האזרחיים של, במשיקים בין ביטחון לאזרחות במדינת ישראל. ורשות המעברים בראשותי מצליחה להזרח, נדמה לי 11 או 12 מעברים, מגיעה לתקציבים מאוד גדולים של מאות מיליונים בשנה, ברובם מתקציב הביטחון, ואז מתקיים הליך מאוד מורכב של בריחת או יציאת רשות שדות התעופה מהמעברים ביהודה ושומרון בעזה, ואני מחליף גם אותם, גם במעבר, סוגר את מעבר קרני בעצם, שהוא היה המעבר הראשי של רשות שדות התעופה, על רקע של שביתות, לא רק וגם על רקע של אירועים צבאיים ביטחוניים, שהם לא מסכימים שאזרחים יישארו במצבים האלה, ובעקבות זה אני מקים את מעבר כרם שלום, והופך להיות בעצם הציר המרכזי בין ישראל לבין הרשות הפלסטינאית בעזה, ומתוך רעיון אפילו לוותר אולי בעתיד גם על מעבר רפיח, לא חשוב, הייתי מקושר מאוד, כל מיני ראשי ממשלה ושרים האלה, כל מיני מחשבות ורעיונות איך לקדם תהליכים כאלה, ובשלב מסוים מתנהל מכרז על סמנכ"ל בכיר בעצם זה סמנכ"ל למנהל ארגון או המבצעים ונכסים של משרד הביטחון, שנקרא אגף אמון, אחרי שיושב בראשו מישהו שנחשב לאגדת משרד הביטחון בשם דיקטור ברגיל, שזה האיש שגם פורסם בזמנו בהקמת, שאריק שרון דופק על המכסה מנוע של הג'יפ ואומר לו תגמור, תתקדם כבר במהירות ותקים את היישוב ניצן למגורשי או היישובים שפונו מצפון סיני, בפינוי של סיני, והם אחר כך דרך אגב מהמובילים של דברים אחרים, אבל לא חשוב, שמה מתקיים התהליך הזה, הוא פורש ממשרד הביטחון ואני הופך להיות סמנכ"ל, אחרי מכרז, סמנכ"ל אמון, שזה אגף מבצעים ונכסים, אבל הוא בעצם עוסק בכל עולם התפעול והלוגיסטיקה של משרד הביטחון. הוא עוסק בכל עולם המקרקעין, תשתיות וכו', שכל מערכת הביטחון, לא רק של הצבא,
ולא רק של משרד הביטחון, גם של השב"כ וגם של המוסד וגם של גופים אחרים, והוא גם הגוף שאחראי על המוכנות המבצעית של משרד הביטחון למצבי חירום ומשבר והסיוע לצבא. הוא אגף ענק במקום שלו, הוא בעצם האגף הדומיננטי ביותר במשרד הביטחון באותה תקופה, ואני עושה אותו הרבה זמן, 4.5 שנים, בשבילי זה המון לתפקיד אחד, אבל אז מתברר לי שמתפנק תפקיד של ראש רח"ל, ראש רשות חירום לאומית. אני פונה ביוזמתי לבוגי להתמנות לראש רח"ל, הוא אומר לי, תלך למנכ"ל משרד הביטחון, הוא צריך להביא את ההמלצה. בקיצור, אני מצטרף למכרז, הולך למכרז, חשבתי שאני אקבל את זה בלי מכרז, אבל בסוף זה חייב מכרז. מכרז שיש כאלה שמקטרים עליו, יש כאלה שפחות, לא חשוב. אני מתמנה אחרי שהייתי סמנכ"ל המון, שם עשיתי את המבצעים אולי הגדולים ביותר בתהליכים מבחינה לאומית, הפרויקטים הענקיים, למשל. שם הובלתי את פרויקט, אחרי שהוחלט על הוצאת מעבר מחנות צה"ל ממרכז הארץ, אז אפשר להחליט, אבל צריך גם להכין את התשתית לדבר כזה, בסוף צריך להביא החלטת ממשלה מסודרת. שם ניהלתי במשך 3 שנים משא ומתן עם האוצר ועם כל גופי המדינה על מעבר מחנות צה"ל לנגב, פרויקט שנמשך עד היום דרך אגב, אני סיימתי אותו ב-2012, אבל הוא נמשך עד היום, הביצוע שלו, בזמנו זה היה מדובר על 40 ומשהו מיליארד שקל הסכם עם האוצר, שם דרך אגב אני קבעתי גם לפני אחרי הסכמות של כל האחרים, גם את שדה דוב וכל המאבקים שהיו על שדה דוב, הם כתוצאה מזה שבאחד הדיונים הקשים שהיה לי במשרד ראש הממשלה ועם האוצר, הם הוכיחו לי לכאורה, אני יודע בדיעבד שהם הטעו אותי, שלכאורה אין מספיק במקרקעין שאני מפנה במחנות צה"ל, אין מספיק כדי לענות על הצרכים של מערכת הביטחון בכסף לעתיד להקים את המחנות העתידיים בנגב ובצפון, בעיקר בנגב. ואז אני מקריב את שדה דוב כאחד הבסיסים שנפנה, וזה לכאורה משלים את היכולת לפער בין 43 ל-60 מיליארד שקל לפרויקט של המחנות. לא חשוב, זה סיפור מורכב וארוך, וזה פרויקט שאני מוביל אותו למשא ומתן, זה לא הביצוע, זה המשא ומתן הגדול. גם תוך כדי זה מתחיל הביצוע של העברת בסיס האימונים של עיר הבה"דים, שעוברת לירוחם, ומתחילים הרבה מאוד פרויקטים, זה פרויקטים ענקיים שכראש המון, למשל הקמת הגדר, כולל הגדר במצרים, היא פרויקט ענק, תהליכים צריך להבין, זה פרויקטים של מיליארדים על מיליארדים, אבל הם גם פרויקטים שצריכים לעבור עבודות מטה מאוד מורכבות, מאוד מאוד מורכבות, וכל מיני תהליכים שצריך בהם להיות מעורבים כולם, אבל בסוף באמת חלק גדול, חלק לא קטן, ראש הממשלה אישית מייצר את התהליכים האלה בהסכמה או באי הסכמה, אבל הפעילות מול שרים, שר ביטחון, שר אוצר, משרד ראש הממשלה, משרדים אחרים, כל אחד בתחומים שלו. אני למשל מקים את המתקן הגדול להשהיית עצורים, האתיופים והסודנים שחודרים לישראל דרך הגדר, תוך כדי זה שמקימים את הגדר. אז המתקן הזה, זה מתקן שאני צריך בכלל להבין מה זה עצורים, ומה התנאים שלהם, ואיך התנאים שלהם. משרד המשפטים מעורב, משרד הפנים מעורב, סוגיות שאני לכאורה לא מיומן עליהם, אבל אין ברירה, אתה סמנכ"ל המון של משרד הביטחון, אתה מנהל אותם. אז הם פרויקטים ענקיים, באמת, ובסוף אני ב8 חודשים מקים מתקן ל10,000 איש, שהם תנאים, הוא דרך אגב לא אויש במלואו אף פעם עד היום. הוא היה תקופה מסוימת מעצר, הוא עבר לרשות, איך זה נקרא, של בתי הסוהר. שב"ס, הוא עבר לרשותם, אבל
ובפועל, וגם שם אני עובר כל מיני חוויות. בהתחלה אומרים לי, תוך שבועיים תכין מתקן ל-3,000-5,000 איש. איך עושים את זה? מה? עוד עצורי, איך עושים את זה? אז אומרים לי, תביא אוהלים, והצבא אומר לי, אין אוהלים, אל תבלבל את המוח, יש לנו אוהלים לחירום שלנו. ואני מחפש בעולם אוהלים, ואני מוצא בדרום אפריקה, או באוסטרליה, אני כבר לא זוכר, אוהלים, ואני שולח מטוס, ואני מחליט על דעת עצמי לקנות את האוהלים האלה ב10 מיליון שקל, ואני לא שואל את אף אחד, ואני מתחייב וקונים, ונוחת המטוס, ואני מביא תיאום הצבא, גדוד חיילים סדירים, להתחיל להקים את האוהלים, ומקימים, וזה, וגדרות, והכל, ובלגן. עובר יומיים, יש סופה, חול, וכל האוהלים שרפים לכל הרוחות. מתברר שבין האוהלים שהיתדות שלהם לא מסוגלים להחזיק אותם, ולא בנויים לסופות. לא משנה, נתתי את המתנה לטורקים אחר כך באחד מסופות השלג שלהם, אחד מהאסונות שלהם. אבל אתה עובר חוויות ברמה לאומית, ושואלים אותי, מי הרשה לך להוציא 10 מיליון? אמרתי לכם, יצאתם לי פרויקטים של מיליארדים. אני מותר לי גם לעשות טעויות, זה קורה, מה אני לא, אפשר, מי שרוצה שאני אחסוך לו מיליארד, מוכן לקחת בחשבון שאני אשלם 10 מיליון מיותרים, זה חלק מהחיים. יש לי מריבות כאלה שעברתי במהלך חיי, אמרתי לך שבאיזשהו שלב התגבשה לי גישה חשובה שאומרת שאני נועדתי לשרת את הצבא, אבל מצד שני הצבא מתנהג כאילו זה מדינה שלו. ויש דברים שאני אחראי עליהם, ואני לא יכול להסכים איתם. למשל, עולם המקרקעין. אז זה שעשיתי את העברת מחנות צה"ל, פתח את העיניים שלי להבין בכמה מקומות הצבא משתמש במקרקעין. קשה לך להבין למה הוא עושה את זה. זה באמת לא מובן. אז יש מקרים, למשל, היחידה של פענוח תצ"אות, שיושבת בלב תל אביב, ממש. ואני שואל, תגיד, בסוף אתה בא לשם ביום ב8 בבוקר, מגרש חניה מלא, כל זה חיילים ברמת השרון, באו לפרייבט שלהם, וראש העיר אומר, המנכ"ל של רמת טרייבר, תגיד, זה נראה לך הגיוני הדבר הזה, באמת, הוא אומר, אתה לא תאמין מה אני רוצה להקים פה, אני רוצה להקים פה גינה לכלבים, לתושבי תל אביב, אבל תעיף לפה את המכוניות. ואני לא שואל אף אחד, ואני צועק על זה וצועק על זה, הוא אומר על זה, ואני מגדר, ומוציא את זה החוצה, ויש עליי צעקות, מי אתה מה? לשמחתי היחידה הזאת עפה משם בכלל, אבל זה, יש, אני אתן לך עוד דוגמה קטנה, אני קק"ל, אומר לי, שמע, יש בגלבוע ציר, שנקרא ציר הנופים, אבל הוא מוביל בסוף, אנחנו רוצים שתעזור לנו, תן לנו גם אתה כסף קצת, ונסלול את הציר מחדש, ויהיה פה ציר נופי, באמת, בגבעת המורה, שלוקחת את כל האזור של אפולה, ומעליו, ונותנת לך מראה על כל העמק, ובאמת יופי של מקום. עכשיו אני מבין שבקצה של הציר הזה, שהוא כבר הרוס ושבור, יש מתקן של חיל אוויר. שצריכים אותו במצבי חירום, הוא מתוחזק, אבל אין בו אנשים, אבל יש בו ציוד ומתקנים. אז אני מסכים, אני מאשר 300,000 שקל לעשות את ההשתתפות של משרד הביטחון בציר הזה. אחר כך אומר לי, תגיד, מי הסמיך אותך? זה נכון, אני מבין אותך, אבל אנחנו רוצים לראות שגם שותפים, אני פונה לקק"ל לוותר על שטח עבור שטח אש. למה שהם ידברו איתי? כי אני צריך. כי אני משתף איתם פעולה במקומות שהם לא, שהם אחרים. ואם אני מבין שיש צרכים אזרחיים במדינת ישראל, יש צרכים אזרחיים לא קשורים לביטחון, וגם הם קשורים שהאזרחים צריכים להתעסק בהם, ולא הצבא ולא משרד הביטחון צריך להתעסק בהם. כשאני מגיע להיות ראש רח"ל זה הופך להיות הרבה יותר דומיננטי, הרבה יותר משמעותי. כשאני מתמנה למלא מקום ראש רח"ל ב-2014, ואני במשך כמעט שנה, אפילו יותר, שנה ו3 חודשים עושה את שני תפקידים, ראש אמון, במשרד הביטחון, וממלא מקום ראש רח"ל. מיוני 14 עד נובמבר 15. רק בנובמבר 15 מוניתי לראש רח"ל באופן מלא. ואני מביא לרח"ל את הגישה העקרונית שלי, שאומרת שאני לא צריך שהצבא יעשה את תפקידים של המערכת האזרחית. להפך, המערכת האזרחית צריכה
לבנות עצמה, להיות מוכנה, לתת לעצמה שירותים, הצבא יהיה עסוק בשלו. וזה מביא אותי להתנגשות מאוד גדולה עם פיקוד העורף, להתנגשות מאוד גדולה עם כל מיני גופים, אבל זה מביא אותי גם לקצה הכי משמעותי, והוא שמערכות, וזה אני אשאיר כשאלה, מערכות הביטחון הלאומיות, בהרבה מאוד מהנקודות, מצויות בדילמה בינה לבין הצבא. מי יעשה את העבודה, הצבא או מערכת המדינית אזרחית? כי מי שיעשה את העבודה יישא גם באחריות. ואחת הבעיות הגדולות זה האם הצבא עושה תפקידים מסוימים כי דרשו ממנו לעשות אותם, ואחר כך מסירים את האחריות, מי שדרש, והופך אותו לאחראי כי הוא עשה את העבודה, או שהדרג המדיני גורם לזה שהם יעשו את העבודה, ואחר כך הוא פטור מהאחריות. אז מי אחראי? הצבא שדרש את העבודה, או הדרג המדיני שהטיל עליו את העבודה? האזרחית הטהורה לגמרי, לספק אוכל בחירום, זה משימה אזרחית, זה לא משימה של צבא. אפשר להשתמש בצבא, כמו בכל העולם, ככוח אדם מסייע, אבל לא כמנהל והמתכנן הלאומי. את זה שיעשה המשרד שאחראי על מזון במדינת ישראל. בדלק אין שאלה, משום מה. ידוע שהמשרד התשתיות דואג לדלק במדינת ישראל. הצבא נשען עליו. למה? כי יש בתי זיקוק, וזה אזרחי. וזה הוא לא יודע להפעיל. אבל אני מהימים, שפעם היו מאיימים, שיביאו חיילים לנמלים להחליף את הסברים שעושים שביתות. אתה מכיר את זה גם כן. ומאיימים האלה, איפשהו שקע לי כנראה בראש, שזה לא יכול להיות. וכשאני מגיע עכשיו לעולם, החיכוך הכי גדול בין מערכת הביטחון למערכת האזרחית, ובלי סוף סוגיות, מי מאמן את ראש עיריית הרצליה איך להתנהל בחירום? מי מלמד אותו איך לעשות את זה? קצין בצבא, שמה הוא מבין בניהול עיר? אבל הוא עושה את זה. הוא לכאורה מתמחה בניהול עיר, אבל הוא לא מתמחה באמת בניהול עיר, הוא לא מתמחה בבעד עובדים ולא בצרות אחרות, ולא בניקוי ולא בזה, וגם בחירום, הוא לא. עכשיו, מגיע למצב שאחרי מלחמת לבנון השנייה, מספחים צוות מהצבא לכל ראש עיר שיעזור לו לנהל את העיר. אבל הצוות הזה לא עיר, הוא לא תושבים, הוא לא נבחר, הוא לא הקים את מחלקת הרווחה והחינוך והבריאות, וניקיון והשפע וכו' וכו' בעיר. וככה שוקע עמוק מאוד תהליך לאומי, שבו הדרג המדיני אולי מעדיף שהדרג הצבאי יעשה את זה והוא יישא באחריות, או שהדרג הצבאי רוצה כדי להיות גדול, גיבור וחזק, לקחת על עצמו אחריות. עד כאן. טרייבר, לפני שאנחנו מסיימים, עשית קריירת מפוארת בצבא, עשית קריירה לא פחות מפוארת בתחום האזרחי. מה הפרק הכי שזכור לך הכי טוב מהקריירה הצבאית, ומה מהקריירה האזרחית? בקריירה הצבאית אין ספק שתפקיד חדש הרמטכ"ל הוא תפקיד מעניין באופן קיצוני. הוא מעניין באופן מיוחד במינו. בוא נגיד לך, אני נכנסתי אליו בראש ברור, אבל אני מודה שאני אחרי שבועיים איבדתי את ההכרה במה זה. אתה פתאום מתחכך בבת אחת עם שועי מדינה ושועי עולם, והרגישויות והתחומים שאתה נחשף אליהם וצריך לעסוק בהם הם מטורפים, הם מעבר, אני מגיע לשם סגן אלוף, מעבר להבנה בטח של מג"ד, ואני הצלחתי להיות גם אפילו קצין אג"ם של עמוס ירון בסברה ושתילה, כלומר כבר נחשפתי לחלק מהעולם, אבל הוא תפקיד מעניין באופן קיצוני, תפקיד חדש רמטכ"ל, הוא גם בונה אותך להרבה מאוד מרכיבים. אז זה התפקיד השני בצבא, שאולי הכי מעניין, היה מח"ט טול כרם, בגלל המורכבות העצומה בחיכוך עם אוכלוסייה מקומית מצד אחד, ועם אוכלוסייה ישראלית מצד שני, והדילמות שביניהם, ותוך כדי זה אתה גם איש צבא ומפקד על חיילים. אתה גם עושה מבצעים מיוחדים לחפש אמל"ח וזה, ואני בתקופה שלפני, אני מח"ט לפני שיורים,
בסדר? ביהודה ושומרון. זו תקופה של האינתיפאדה הראשונה, לא ירו בה, זרקו אבנים, עשו מהומות, אבל לא ירו בה. אבל יש לך את המגע עם האזרחים הישראלים, את המגע עם האזרחים הפלסטינאים, את המגע עם החיילים, המורכבויות, כן מתנחלים, לא מתנחלים, כן שטח, לא שטח, כן יורים, לא יורים. איך עושים את זה? מורכבויות מאוד גדולות, ואני בא לשם אחרי תפקיד רל"ש רמטכ"ל, אני כבר מחוכך עם המערך הלאומי היותר בכיר. דרך אגב, מנצלים את זה גם כל מיני אנשים, גם לרעה וגם לטובה. מפקד האוגדה אומר לי, טרייבר, אתה יודע להסביר לי ולסדר לי שבכל אופן ייתנו לי עוד פלוגה או עוד גדוד. תדבר איתם עם החבר'ה שאתה מכיר אותם ותדאג שייתנו לי. זה כמו שאני מגיע להיות מג"ד 17, כבר הייתי אחרי, הייתי אז אחרי תפקיד בבור, במבצע הייתי ראש מדור באגף מבצעים, ואני, אומרים לי, למה מקפיצים את הפלוגה? אמרתי, בואו אני אסביר לכם, למה מקפיצים, ואיך מקפיצים? אני מרים טלפון לבור, ואני אומר להם, חבר'ה, למה? הוא אומר לי, כי החליטו להוציא את הפלוגה מ-890 הביתה, אז אתם תישארו, ואתם בית ספר למקים, אתם עם קורס. אז יש מצדדים שונים מנצלים את זה. אז זה בתפקידים הצבאיים שלי. בתפקידים האזרחיים, תראה, יש כמה וכמה. תפקיד רשות המעברים הוא תפקיד קיצוני במובן שאני מקים ארגון לאומי. גם אתה היום לא יודע כמה הוא לאומי, בסוף זה 150 עובדי מדינה, ועוד 4,000 עובדי חברות שונות, שמבצעים פעילות בהיקף סדר גודל של מיליארד שקל בשנה, ומעבירים כמה עשרות מיליונים של אנשים במעברים, וכמה עשרות אלפי מסעיות, וצריך לדאוג על יעילות ושחיתות וצורות התנהלות, וזה הוא תפקיד מאוד מורכב, מאוד מסובך. התפקיד השני שהיה בהרבה מובנים גם תפקיד מהנה היה ראש אמון. כשם עשיתי עסקאות ענק, הרגשתי שאני תורם באמת לחברה, למדינה ולביטחון בעסקאות האלה. ההחלטה על מעבר צה"ל לנגב הוחלטה בלעדיי, לא אני החלטתי, אבל לממש את זה ולהפוך את זה לבר מימוש ויכולת ביצוע, אתה מרגיש שאתה עושה משהו ברמה הסופר עולמית, או להקים את הגדר במצרים. תפקיד של ראש רח"ל הוא תפקיד שהביא אותי ללבל הלאומי העליון, אבל כבר הייתי שם, אני הייתי רל"ש רמטכ"ל והייתי רל"ש שר ביטחון, אבל עכשיו אני הנושא באחריות, אני המנהל. עכשיו פה למדתי כמה לא נותנים לי לנהל, כמה המערכת הפוליטית חיה בתוך המערכת המבצעית. כבר קודם למדתי, אבל את העוצמה של הדבר הזה על מנהל, ועד כמה אתה לא יכול לבצע את תפקידך באמת, מבלי שמשחררים אותך מהאחריות. להפך, מרחיבים את האחריות שלך לכאורה מצד אחד, ומצד שני, אתה לא יכול לבצע את המדיניות הזאת. שם למדתי בתפקיד של ראש רח"ל. 2018 אתה במרכאות, כמו שאתה אומר, יוצא לגמלאות. מה עושה בגמלאות? קודם כל אני מנסה לעשות דברים ככל שאני יכול. אני עושה פרויקט אחד ראשון מיד שאני פורש, והוא לסייע לעיריית אילת אחרי ההחלטה על פינוי שדה התעופה שלהם מהמקום וסגירת שדה דוב שהייתי מעורב, כמו שסיפרתי קודם. אני בעצם הופך להיות גוף התכנון של אילת למה יקום במקום שדה התעופה והטרמינל שהיה בתוך העיר, ומה שרואים היום הולך ונבנה שם תכננתי ב-2018-19 בערך עד 20. חוץ מזה פה ושם אני עושה פרויקטים קטנים, אבל אני באמת את רוב עיסוקיי ב4-5 שנים האחרונות למשל, אני משקיע בעולם האקדמי, גם מלמד, גם לתואר ראשון, גם לתואר שני, וגם חוקר במכון למחקרים אסטרטגיים על שם שאשא באוניברסיטה העברית, יותר חוקר אורח, אני לא עובד שם. באקדמיה אני מקבל תשלום, אבל מי שיודע כמה באקדמיה מקבלים תשלומים, זה
זה יותר קרוב לסמלי מאשר למשהו אחר. אף יועץ שלי ב10 שנים שלפני שפרשתי לא הסכים לקבל את השכר שאני מקבל באקדמיה. זה בכלל לא ניתן להשוות את זה בכלל. אבל יש לי סיפוק, כי אני חושב שיש במדינת ישראל בעיה מאוד גדולה עם ההבנה והעמקה של המערכת האזרחית למחויבותה למוכנות לחירום, על כל שלוחותיה, ולכן ככל שיהיו יותר אנשים, ואני מלמד מוכנות לחירום, ניהול משברים, מוכנות לחירום, היערכות לאומית וכו', ברמות לא ברמות היסוד, כי אני כבר רחוק מזה קצת, אבל ברמות האזוריות, מרחביות ולאומיות, זה העולם שבו אני מתעסק. אני חושב שיש צורך קריטי במדינה הזאת, באנשים שיעברו את ההכשרה הזאת, לפני שהם הולכים לתפקידים, כי לא צריך דווקא סגן אלוף או אלוף משנה, או תת אלוף שינהל את המוכנות של נתיבי ישראל להובלה או לשמור על כבישים פתוחים במצב חירום. זה לא רלוונטי מה היה תפקידך הצבאי. באמת לא חשוב, ולכן אני שמח לראות פתאום איזשהו תת אלוף מנהל את הלוגיסטיקה בחירום של חברת חשמל. ככה זה צריך להיות, זה צריכים להיות אנשים שבכלל לא באים לכאורה מעולם החירום, שבאים מעולם האזרחי הטהור, אבל הם לומדים חירום ואת ההשפעות של זה ואת המשמעויות של זה, והם יודעים להביא את הניסיון הרב שהם צברו בחיים האזרחיים בעולמות שונים, ולהביא אותם עם התוספת ידע שיש להם למימוש, שיוכל להביא להרחבה הרבה יותר גדולה. וזה פעם ראשונה, לפני 3 שנים, פעם ראשונה שנפתח קורס לתואר ראשון למוכנות לחירום. ושמחתי מאוד להיות אחד מהפותחים של התואר הזה. עכשיו כבר מדברים על עוד מקום, וגם מדברים, תואר שני כבר היה כמה שנים לפני זה, עכשיו זה מתפתח. טרייבר, לפני סיום, ספר לי על המשפחה הגרעינית שלך, למי אתה נשוי, כמה ילדים. טוב, אני נשוי לאישה יקרה במיוחד, שקוראים לה יעל, שהכרתי אותה כי היא באה להיות הפקידה שלי בסיירת שקד. ואחרי שבועיים התאהבנו, והוצאתי אותה, והיא הפסיקה להיות הפקידה שלי, והיא הלכה לתת את שירותה לחיילים בסיירת שקד, וסיימה בתור פקידה פלוגתית מאוד מאוד מוערכת, ואני נשוי לה מדי 51 שנה, ברוך השם. יש לנו 3 ילדים, הגדול בן 47, חי כרגע בחול, השני הוא קצין בצבא שעומד לפרוש, עמי, הגדול זה גיא, ובת הקטנה שלנו היא בת 38, לעמי יש 3 ילדים, וטליה, הבת הקטנה, יש 2 ילדים, יש לי 5 נכדים כתוצאה מזה. דרך אגב, כל 5 הנכדים גרים פה במושב בית יהושע נכון לכרגע, חלק מהזמן הם גרים בבית שלהם, חלק מהזמן על פי שיקולם הם גרים בבית הזה. זהו, היום אני גם בעל המשק שההורים שלי הקימו פה במושב בית יהושע. 2 האחים שלי, הבוגרים, אחד גר במושב, ואחד עד לפני כמה שנים, גם הוא היה במושב, היום הוא גר בנתניה. זה המשפחה הגרעינית הקרובה שלי. ברוך השם, אין לי טענות. אני רוצה מאוד להודות לך על הדברים האלה, ולאחל לך המשך קריירה, ליהנות מהפנסיה, ובריאות טובה. תשמע, אני נהנה מהפנסיה, אני לא נהנה מהפנסיה, אני נהנה מהפנסיה, יש לי זמני בידי, עובדה שישבתי איתך 2.5 3, אבל זה לא רק זה, יש לי זמני בידי בסופו של דבר, אבל אני מסיע את הנכדים לבית הספר כשאני צריך, זה יוצא יותר מפעם, 2-3 בשבוע, ואני מחזיר אותם, ואני מוציא אותם הרבה פעמים, ויושבים פה, ואוכלים פה, ושותים פה, ומשחקים פה, ואנחנו משחקים בחצר כדורגל ביחד לפעמים, ועוד אני יכול לרוץ קצת, לא הרבה. זהו, בסך הכל אני נהנה מהפנסיה, אבל אני יותר נהנה מזה שאני גם יכול לעבוד, יכול גם לעשות משהו.
שוב תודה רבה. בבקשה.